כולם איתי, רבותיי, בוקר טוב לכולם. שלום וברכה, ברוכים הבאים לסיור במנהרות הכותל. שומעים אותי טוב? שמי דוקטור אבי סולומון. אני המדריך שלכם לשלוש שעות הבאות במנהרות הכותל. נראה רק חלק ממנהרות הכותל, לא כל המנהרות כולם. כל המנהרות כולם אנחנו צריכים סיור מקיף של 4-5 סיורים בהיקף הזמן הזה, פחות או יותר. זהו, כמה מילים על עצמי. אני עשיתי את הדוקטורט באוניברסיטת בר אילן על מגילות קומראן. התמחיתי בנושאים שקשורים להלכה, תכנון עירונית, חוקים של המקדש, תכנון של המקדש. מה? מנדלבליט? גם מתקבל לבר אילן. לזה אני לא יודע. שקשורים להלכה של ירושלים, לתכנון של המקדש. איפשהו בסוף התואר השני, תחילת הדוקטורט, מינו אותי לעוזר מחקר של פרופסור דן בת, שהיה בראשונות החפירה במנהרות הכותל באותה תקופה, ומאז במשך כ-20 שנה חקרתי וחפרתי בתוך מנהרות הכותל, מ-98 עד 2018 פחות או יותר, בהתחלה דרך אוניברסיטת בר אילן, ואחרי זה במסגרת רשות העתיקות. בתור שכזה אני מכיר טוב את מערכת מנהרות הכותל, ואני רוצה לשתף אתכם היום בחלק מהחידושים שמצאנו, נאמר, ב5-7 שנים האחרונות של החפירות, 5-8 שנים האחרונות של החפירות שעשו פה ברחבת הכותל. בסדר? כולם שומעים אותי טוב? כן. יפה. אני מבין שכולכם אוהבי ארץ ישראל, מכירים את ירושלים. מה? כן, שאלתי אם שומעים טוב, לא שאלתי. לא משתמש. לא משתמש. אם צריך, תגידו לא שומעים טוב, אני אעבור ל... אני אפעיל כוח, כן? אם תרצו, אני אפעיל כוח. אז כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו מכירים את ירושלים למיוחד את האזור הזה, אבל לטובת אלה שלא היו אף פעם במנהרות הכותל, יש פה כאלה? וכאלה שלא כל כך ירושלמים, אני מתחיל תמיד עם המבוא, הקדמה, על מנת שתבינו מה אנחנו הולכים לראות, ולמה מה שאנחנו הולכים לראות נבנה כמו שהוא נבנה. הדבר הבסיסי פה באזור זה הטופוגרפיה. אנחנו עומדים באגן הדרומי של העיר העתיקה של ירושלים, כן? האזור הזה. והאגן הדרומי של העיר העתיקה של ירושלים מחולק לשלושה אלמנטים טופוגרפיים בולטים. שתי גבעות ועמק ביניהם. הגבעה החשובה ביותר זה הגבעה שאנחנו מכנים בארכיאולוגיה, הגבעה המזרחית של ירושלים. זו הגבעה שעולה מאזור עיר דוד, כן? מאחוריי, רואים בחלון מאחוריי? רחבת הכותל. מוגרבים למטה, דרומה, הגבעה שעולה מעיר דוד, דרך אזור האופל, מה שאנחנו מכנים הר הבית, מקום המקדש, כיפת הסלע, וצפונה לרובע המוסלמי. מול הגבעה המזרחית של ירושלים ניצבת גבעה אחרת, הגבעה המערבית. תסתכלו בבקשה ימינה, רואים דרך החלונות? אתם רואים איזה בית גדול שמסתיר, אבל בתים, הרובע היהודי של ירושלים, כן? הר ציון, זה הגבעה המערבית של ירושלים. בין שתי הגבעות האלה יש עמק גדול ורחב. יוסי. אנחנו עומדים בתוך העמק הזה. אפילו שאתם רואים מחוץ לחלון רחבה של כותל במפלס שלנו, אני רוצה להודיע לכם שאנחנו עומדים בתוך עמק. העמק הזה מתחיל מאזור שער שכם בצפון ויורד דרומה, כשהוא מקיף את עיר דוד מצד מערב. במקום בו אנחנו מסיירים, רחבת הכותל, מנהרות הכותל, רוחב העמק, בין הגבעה המערבית, הרובע היהודי. לגבעה המזרחית, הר הבית, הוא 100 מטר. העומק מתחת כפות רגלינו, בצד המערבי, בין 4-6 מטר עד הסלע, אנחנו נראה את זה בחצי השני של הסיור היום, לבין 25 מטר ליד הכותל המערבי. לא יודע אם רואים פה, לא, אי אפשר לראות, אבל יש מאחורי העלייה לשער המוגרבים, מהברושים האלה בהר הבית, זו הנקודה הנמוכה ביותר באפיק הטרופאון. עכשיו, העמק הזה היה מאוד עמוק והתחיל להתמלא החל מימי בית ראשון. העמק הזה היה עמוק מאוד בהתחלה והתחיל מימי בית ראשון, בונים בו כל מיני מבנים, מחצבות וכיוצא באלה, במשך השנים הוא מתמלא עד שהוא מגיע למפלס שלנו היום. למה אני רוצה להבליט? כי כל המסע שלנו היום בתוך מנהרות הכותל יעשה בתוך האפיק של העמק הזה, שקוראים לו עמק הטרופאון. בתרגום לעברית, עמק עושה הגבינה. בסדר? לא ניכנס עכשיו למה ומדוע השם הזה,
אולי בהמשך אם יהיה לנו זמן, אם תזכירו לי ותרצו, נוכל לדבר. אבל מה שקרה בשינוי הגדול שהתרחש בעמק, בעיקר בימי בית שני, בתקופה החשמונאית, בנו בו לרוחבו גשר גדול, שהולך מכיוון מערב לכיוון מזרח. הווה אומר, מהרובע היהודי של היום, או מה שאנחנו מכנים העיר העליונה של ירושלים בימי בית שני, שלפי הממצאים הארכיאולוגיים אנחנו יודעים שגרו שם עשירי ירושלים, כן? זה היה רובע המגורי של עשירי ירושלים. על המפה זה פחות או יותר איפה שהאצבע שלי, כולם רואים? כן? זה כגבעה המערבית, הרובע היהודי של היום, איפה שהאצבע, כן? בסדר? ובין המקום הזה להר הבית בנו את הגשר הגדול שאתם רואים כאן. בסדר? בונים את הגשר הגדול הזה שאתם רואים כאן, שמוביל להר הבית. איך אני אומר? בדרך הבדיחה, מי שגר בעיר העליונה, היה לו קשה לרדת את כל המדרגות שירדתם היום, באתם הרובע היהודי. כן? היה מדרגות. בסדר או קשה? ככה, ככה, לא משהו, אה? אז לרדת את כל המדרגות האלה לעמק שהיה יותר עמוק בימי בית שני, לעלות חזרה לעבודה בהר הבית, קשה, נכון? מה עושים? בונים גשר לטובת אלה שלא יכולים ללכת. מה? שנייה, גשר. שנייה. אבל זה היה על דרך הבדיחה, כאילו השירים של ירושלים מינו לעצמם דרך טובה. הסיבה האמיתית שבנו את הגשר הזה, כולם רואים את הגשר? שואלת אם זה היהודים בנו. שנייה, היהודים בנו, כן. יהודים. תכף אני אסביר גם למה. הסיבה האמיתית שבנו את הגשר הזה, זה להעביר עליו את אמת המים התחתונה שבאה מבית לחם. אם אנחנו עושים בקו עברי, דרום-מערב מכאן, 12 קילומטר, 11 וחצי קילומטר, על הקרקע, המה הזו עושה דרך של 24 קילומטר. בסדר? מביאה מים, האזור שאנחנו מכנים ברכות שלמה, המה התחתונה מקיפה את העיר העתיקה שאנחנו מכירים מדרום-מזרח, נכנסת אל המצוק של הגבעה המערבית, שאפשר לראות את הסלע אם שלו. רואים בין העמודים שם, או רק אני רואה? בין הבניין החדש לדגלים. רואים קצת סלע טבעי? תסתכלו ימינה. רואים את הסוף של הבניין החדש? רואים שם הסלע טבעי בינו לבין הדגלים? זה המצוק של הגבעה המערבית של ירושלים. עליו אומרת האמה התחתונה. וזה גם הגבול המערבי של הטרופיון. ובשלב האחרון שלה, היא עברה על גבי הגשר לתוך הר הבית. בסדר? אם שאלו אותי מי בנה את האמה התחתונה, החשמונאים בנו את האמה התחתונה, הם בנו ככל הנראה את הגשר הגדול על מנת להגביר את הספקת המים להר הבית אחרי שחרור המקדש בידי החשמונאים. למה צריך לשחזר את הגשר? מה? למה צריך לשחזר את הגשר? הוא קיים. הגשר הזה קיים עד היום ואנחנו נראה אותו. אז מה שאני רוצה להגיד לכם שהגשר הזה קיים עד היום, אנחנו הולכים לראות אותו ואת הכימונות שלו, אמנם לא במצבו המקורי, אבל הוא עבר הרבה גלגולים במשך השנים. מה שאני רוצה שתקחו בחשבון, שהגשר הזה עם האמה תפקדו 2,000 שנה. מאמצע המאה השנייה לפני הספירה, ימי החשמונאים, עד המנדט הבריטי. בסדר? עד המנדט הבריטי, זה סיפק מים לירושלים. אמנם היו תקופות של הפסקות, תקופות שזה לא עבד, עשו שיפוצים, שיקומים בכל מיני תקופות. לא ניכנס להיסטוריה של האמה התחתונה, כי זה לא עניין הסיור, זה סיור בפני עצמו. מי שמכיר בגוש עציון, עמת הפירים, ארמון הנציב וכאלה, זה סיור בפני עצמו. מה? פה, בצד המערבי, מזרחי. מה? אני אראה לך, אני אראה לך, דרך שער השלשלת. בסדר? זה הסיפור בגדול. עכשיו, הגשר הזה עדיין עומד על תילו, ואנחנו נלך נראה את הכיוונות שלו, מה שנשאר. אבל זה המבנה המרכזי של מערכת מנהרות הכותל היום. אליו נצמדים כל שאר המבנים שנראה, או חותכים אותו, או מתיישבים עליו, או הורסים אותו, או נשענים עליו. בסדר? משתמשים בו. מה? יפה. זה גשר ביסון. הגשר הזה האורך שלו בסביבות ה-80 מטר. יש לו משהו כמו 13 כמרונות, 12-13 כמרונות. שתי מערכות של כמרונות, קדומה. ומאוחרת יותר, הצפונית, אני אראה לכם את זה בפנים, הצפונית היא הקדומה יותר, הדרומית היא המאוחרת יותר, והוא מסתיים בקשת אדירה שמכונה קשת ויסון, שנראה אותה ונדבר אליה בהמשך. בסדר? אז כשאנחנו ניכנס לסיור, אנחנו נראה את הכימונות של הגשר עצמו, וזה המבנה העיקרי במערכת מנהרות הכותל, מכאן עד לכותל המערבי. בסדר?
מבנה הסיור שלנו יהיה, אנחנו נכנסים עכשיו לסיור של כשעתיים, מה שנקרא הגשר הגדול, בתוך הגשר עצמו, נבקר במבנים שהיו בו, מה שמצאנו, עד מתחת לקשת ויסון, נגיע עד לכותל, שמה נעצור, נעשה איזה הפסקה, ואז נתחיל את הסיור, את הקטע השני של הסיור, דרך הלובי פה, למטה, לחפירות מתחת רחבת הכותל עצמו. בסדר? שאלות? אין שאלות? חבל, הולכת הסוללה. לא, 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 לא. עמיחי, שלחת להם תמונות? שלח. אז בסדר, אז אל תחברו סלולר, רק תשימו על השקט. מה? בסדר, אין בעיה. נגיד לכם מה התמונות. אז אם תרצו, אז התמונה הראשונה, אני חושב, בחוברת ששלחתי, זה התוכנית של הגשר. אולי תעמדו פה, תצטמו לדבר הזה. טוב, אנחנו נכנסנו עכשיו... אז אם הזכרתם את הסלולר, תסתכלו על המפה. המפה ב-PDF ששלחתי לכם, מי שרוצה שיגדיל, כן? לוקח זמן. יש PDF, תלחץ על ה-PDF, תגדיל אותו. יופי, יש את המפה. והדרך הנכונה להסתכל על המפה, טוב זה... סוזמי. כן? מה? לא עכשיו עכשיו. הדרך הנכונה להסתכל על ה-PDF שהפס השחור, כן, הוא למעלה. כולם רואים? סליחה, שנייה. מה הפס השחור העבה? לא, PDF, ללחוץ על ה-PDF לפתוח אותו. האחרון, הקובץ האחרון בשרשרת. למטה? למטה יש PDF? יופי. לפתוח אותו, הפס השחור צריך להיות למעלה. רואים את הפס השחור? הפס השחור העבה? יפה, הפס השחור העבה זה הכותל המערבי. איפה הוא כאן? אני לא יודע אם זה... רואים שם, מה? רואים שם קופסת פלסטיק באור? כן? רואים בקצה זה קופסת פלסטיק? איפה שהנקודה? מאחורי הקופסת פלסטיק רואים קיר? זה הכותל המערבי. הכי רחוק. הכי רחוק. הכותל, האור בקצה המנהרה, מה שחוסן את האור בקצה המנהרה זה הכותל המערבי. עכשיו רגע, בואו תעמדו, תצמדו לכימונות של הגשר, כי אנחנו נכנסים פה למסלול, בסדר? אז תעשו מעבר לכל אלה שנכנסים ויוצאים. יפה. עכשיו, מהכותל... מה? לוחצים. נפסתי, הוא מסתובב. בסדר. תקבע לו מסך. עכשיו ככה, מהכותל המערבי יש קשת אדירה, קשת ויסון, אבל אתם רואים את המערכת כימונות של הגשר, ובצד שמאל של המפה אתם רואים איזשהו מעבר צר. למי שלא הבין שאנחנו עומדים ליד גשר, בבקשה, רואים כימרון אחד של גשר? כאן? רואים איפה, תסתכלו אחורה בבקשה, רואים איפה שהמעבר, כימרון שני של גשר, כימרון שלישי, פה יש פתח עם סורגים, רואים? זה סתום, כימרון רביעי, איפה שהגדר עץ, זה מתחם שלא ניכנס אליו, המתחם שמוביל מיצא צפון לגשר, ושם איפה שאנשים נכנסים, עוד כימרון ועוד כימרון, זה הגשר הגדול. 2,200 שנה? מה? 2,200 שנה, כן. 2,200 שנה. אמצע מאה שנייה לפני הספירה. בסדר? קצת על המבנה של הגשר, איך אני אומר? אמרתי שיש לו שתי מערכות כימרונות, אתם רואים את זה בתוכנית. נכון? אתה רואה בתוכנית שתי מערכות של כימרונות? בעיקר כאן. הקווים האפורים, בסדר? שתי מערכות של כימרונות. אבל בנוסף לזה שיש לו שתי מערכות כימרונות, מערכת כימרונות צפונית ומערכת כימרונות דרומית, הגובה של הגשר הוא 3 קומות. איך 3 קומות? מעלינו מפלס ההליכה ברובע המוסלמי, בערך 1.20 מטר מעל הכימרון הזה. עכשיו כל הישמעאלים צועדים לתפילות הר הבית ביום השישי. תפילות יום השישי בהר הבית. בסדר? אנחנו לא מרגישים אותם, אבל הם הולכים לנו על הראש עכשיו. איך אומרים, ללכת לו על הראש? יש ביטוי כזה, הם הולכים לנו על הראש עכשיו. בסדר? לא פולי, זה עובדה, הם הולכים לנו על הראש. זה המפלס שבו עברה המאה התחתונה. בסדר? זה דבר אחד. דבר שני, מתחת למפלס ההליכה על הגשר, מי שבא מרחוב השלשלת רואה את זה טוב. כשבאים מהשוק, יורדים, איפה שפונים ימינה לכותל, נכון? יש פנייה ימינה, פתאום אין ירידה, רואים קו ישר, כן? רואים קו ישר, בקצה יש מחסום של המשטרה, ואחרי המחסום איפשהו רחוק רואים את הכניסה להר הבית, שער השלשלת. הקו הישר הזה, זה התוואי של הגשר.
התוואי של הגשר מעלינו מצד מערב עד לכותל המערבי עצמו. בסדר? זה דבר אחד. מה הגובה של הגשר הזה? אז אמרנו, זה מפלס ההליכה, זה קומה ראשונה. אנחנו בקומה השנייה של הגשר, הקומה הזו שמכונה מפלס מעבר הסתרים, עוד מעט אני אסביר למה, והקומה התחתונה של הגשר שנמצאת מתחתנו, שם מצאנו את המפלסים של ימי הבית השני. ולשם אנחנו נרד עוד כמה דקות שאני אסיים לדבר פה. ועמת המים? כלומר, אם נסכם, לגשר שלי, עמת המים למעלה. אם נסכם, איך אני אוהב להגיד, לגשר שלי שלוש קומות. מכירים? כמו של הכובע שלי. במצב שיש לו שלוש קומות, יש לו שתי מערכות של קימונות. מערכת קימונות צפונית שהיא קדומה יותר, ככל הנראה התחילה בתקופה החשמונאית, ומערכת קימונות דרומית שהיא מאוחרת יותר, שהיא הרחיבה את הגשר. בסדר? זה מה שיש בשטח. מתי הרחיבו את הגשר? נדבר על זה, זה נתון למחלוקת בין הארכיאולוגים. יש כל מיני דעות בעניין הזה. אז זה לגבי המבנה הפיזי של הגשר. מה שהצמידו במשך השנים לגשר זה את המסדרון הזה. בסדר? המסדרון, רגע, סליחה. קודם כל לגבי התוואי של הגשר, תשימו לב שהתוואי של הגשר יש לו דבר מעניין. אם תחזרו לתוכנית שלכם, תסתכלו על הקו השחור, את תוכלי לראות שהגשר לא הולך בקו ישר, נכון? את רואה? הוא עושה איזה תפנית. את שמה לב? תפנית דרומה. מה? הוא עושה תפנית מאוד מוזרה. כולם רואים את זה בתכנית? כן. זה בשטח. הנה, פה. אתם רואים? מעליי? איפה זה? יש פה קו תפר מעליי? רואים את זה? שנייה. איפה זיגזג? הנה, פה. רואים? בדיוק. כאן מעליי יש קו תפר. ותשימו לב, מהנקודה הזו, אם אתם, הגשר כאילו מישהו כופף אותו קצת דרומה, נכון? כי מכאן, אם תסתכלו מערבה, תראו שהוא הולך בקו ישר לכיוון הגבעה המערבית. ומכאן הוא עושה את זה לכיוון. מה היה האילוץ? מה? מה היה האילוץ? מה היה האילוץ? אז הרבה שנים ישבנו וחשבנו, ואלינו כל מיני השערות, בסוף הגענו לתירוץ הבא, כן? מי שיכול לסתור אותו, או שיביא עובדה אחרת, מוזמן. אבל התירוץ הבא אומר ככה, הגשר נבנה לראשונה בתקופה החשמונאית להעביר את עמת המים לתוך הר הבית החשמונאי. אז אם תיקחו מעבר לקו השחור, בקו הישר, עוד 40 מטר, כן? 40 מטר לכיוון למעלה, מעל הקו השחור, זה הקו של חומת הר הבית, תיתנו להם לעבור בבקשה? זה הקו של חומת הר הבית החשמונאית, בסדר? הורדוס בונה מחדש את הכותל, והוא צריך להביא את הגשר ב-90 מעלות לכותל המערבי. לכן מה שהוא נאלץ, לשנות קצת את התוואי של הגשר. בסדר? מובן לכם הסיפור הזה? ואז כזה, מה? מה? הורדוס יודע על זה? אתה רואה פה את הזה של הגשר? שנייה, סליחה. רואה את התפנית של הגשר? כן. אם תיקח כאן קו ישר לתוך הר הבית, מאחורי הקו השחור, אתה מגיע לחומת הר הבית החשמונאית, בסדר? הגשר כבר היה. שנייה, מה? הגשר כבר היה. כן, הגשר כבר היה. למה אתה צריך להביא מים מחברון עד לכאן? שאלה טובה, שאלה טובה, שאלה מצוינת. תודה על השאלה, כאילו זה חלק מהמבואות שאני צריך לעשות, אבל בסדר. כמה מים יש לנו בירושלים? מה? כמה מעיינות יש לנו בירושלים? שניים. נקבע את השילוח ואין רוגל. כל שאר המים בירושלים זה כמו בפרשת השבוע שעבר. תשתה מטר, כן? עיני השם, ארץ אשר עיני השם בה מראשית השנה, למטר השמיים תשתה מים. בסדר? אנחנו תלויים פה בגשמים. מה קורה בתקופה החשמונאית? יש גידול באוכלוסייה או בעולי הרגל שמגיעים למקדש. צריך לתת להם יותר מים, ויש יותר הקפדה בעיקר על דיני תרומה וטהרה. בסדר? אם אתם רוצים, ויש פה זה, אני הולך להרגיז פה כמה אנשים. אחד מהתופעות האלה של הקפדה על דיני תרומה וטהרה, הרציונל מאחורי זה, זה בתור הדוקטורט שלי אני מביא, זה שאנשי בית שני הבינו שבית ראשון נחרב בגלל שלא שמרו על טהרת המקדש. לכן הם חשבו שאם ישמרו על טהרת המקדש ויקביטו יותר על טבילה וטומאה וטהרה, זה יציל את המקדש. בסדר? זה הגיע למצבים כאלה, אני רוצה להקצין את זה, כן? זה תהליך ארוך,
אבל זה הגיע לזה, אני לא יודע אם אתם, זה קשור להדרכות של בין המצרים, ששני כהנים שרבו מי יהיה קודם על הכבש של המזבח, מי יקריב קודם, אחד תוקע סכין בחבר שלו. אז מה היה הבעיה? אנשים לא התרגשו מזה שהרגו מישהו, התרגשו מזה שיש תמי מת. זה מה שהפריע להם. שהוא נשחט על המזבח. מה? שהוא לא נשחט על המזבח. את מבינה? אז זה מביא את זה לקיצינו, אבל זה תהליך של הקפדה על תומה וטהרה שמתחיל מהתקופה החשמונאית והלאה. ויש לזה גם, אם תרצו, נכון להיום, אני אומר, מציאות ארכיאולוגית. מה המציאות הארכיאולוגית? אנחנו לא מוצאים מקוואות לפני התקופה החשמונאית. אין לו בית ראשון, אין לו כאילו בזה, אין מקוואות. בסדר? יש פה אנשים אולי שהתרכזו, או שזה לא יורד להם טוב, והצטרכו, פותח להם, מה? איך? שמעתם? איך? זה לא תיאוריה, זה עובדה. איך מסביר, איך מתעודדים את זה, זה סיפור אחר, בסדר? איך מתעודדים את זה? אז זה הסיבה, מה השם שלך? מה השם שלך? איך? אז מיכל, בגלל זה החשמונאים בונים אמות מים, הם עושים את זה ביריחו, עושים את זה בצפון, צפון מנהרות הכותל, האמה שדן בת מכנה אותה האמה החשמונאית, שמביאה מים מהגז ניקוז של שער שכם ומוסרה, ומביאים מאזור בית לחם לכאן, הכל לצורך המים במקדש, ועל הדרך ענייני תומה וטהרה ומקוואות וכל מיני דברים. כן. אז זה ככה, הם גם הנדיסו את השער? מה? מידות. מה כתוב שם? שבכותל המערבי כמה שערים היו? שער אחד. היום כמה שערים יש לנו בכותל המערבי? ארבעה. וזה גם התיאור של יוסף בן מתתיהו. לכן ההסבר הזה עונה על התיאור של מסכת מידות. חבר'ה, תסתופפו אליי, תעשו מעבר. תעשו מעבר. כותלי הר הבית ונכנס מרב. בעצם אתם סיור שנוסעו כותלי הר הבית והר הבית, אז בואו נספר לכם את הסיפור על צ'ארלס וורן. צ'ארלס וורן בא עם ראש המשלחת הבריטית של ה-PF, של חקר ארץ ישראל, שהמטרה העיקרית שלו לעשות חפירות בהר הבית. הולך עם המשלחת שלו מחוף הים, מודד את הכל עם הסרג'נטים הבריטים שלו, כן? ועושה את החישובים של הגבהים בשיטות של הטריגונומטריה של פעם. זוכר את זה? שישבנו ועשינו עם הלוחות פעם? לא עם המחשב, עם הלוחות, כן? ככה הם עשו את כל החישובים ביד, מחוף הים עד לכאן. עם הסרגל. מה? עם הסרגל וכזה. ואני רוצה להגיד לכם, עד היום אנחנו עובדים על המפות שלו, והיום עושים GIS, GPS וכל מיני השיטות המודרניות של מיפוי. ההבדל בגבהים הוא 20-25 סנטימטר. כן? זה פחות או יותר. תחשבו שהוא מודד בשיטה הבריטית, פיטים ואינצ'ים, ואנחנו בסנטימטרים. זה בערך ההבדלים בגבהים. נכון, כשיש הרבה, אז כשיש הרבה שכבות או הרבה נדבכים, זה מתבטא. יש טולרנס. כן, יש טולרנס, אבל בסדר, זה אומר שהוא היה מאוד מדויק, ועד היום הוא עשה עבודה מדהימה. בכל אופן, כשהוא מגיע לירושלים, הוא רוצה לחפור בהר הבית. מה עושים? מבקשים פירמן מהמהפכה של ירושלים. איך מבקשים פירמן מהמהפכה של ירושלים? שלה השלטון העות'מאני, אנחנו מדברים 1867. בקשיש. מה עושים? לוקחים כמה שקיות של זהובים, מעבירים, כן? עד שמגיעים בין הפקידים, שזה מגיע להפכה. ולמדכם ששום דבר לא משתנה בירושלים. לפני כמה שנים היה סיפור של מעטפות לבנות, גם כן בעניין כל מיני אישורים בעיר. כן, אז אנחנו רק שחקנים על בניין. לא פוליטיקה, זה עובדות היסטוריות, אני לא הזכרתי שמות, רק תהליכים היסטוריים. שמה? זה היה בעיתונים, לא יודע, זה מה שקראתי בעיתונים, עטפות, לא משנה, בסדר. אבל אז, למרות שהוא עשה את זה והעביר שקיות של זהובים, הוא קיבל פירמן לחפור פירים סביב כותלי הר הבית. לא יודע, עשיתם סיור בכותל המזרחי, נכון? כן. כן? ראיתם שם את הפירים של וורן וכאלה. ונוסף לזה שהוא קיבל אישור לחפור פירים סביב כותלי הר הבית, לא יודע אם סיפרו לכם את הסיפור שם, אז הפכה הצמיד לו שוטר עות'מאני שישמור עליו. מסתבר שהשוטר העות'מאני הזה רצה עוד חלק ופשוט הפריע לעבודה. אז איזה פטנט צ'ארלס וורן מצא? הוא ייתר את בעלי החלקות שהוא עובד בהם, כי זה היה אזורים חקלאיים, שילם לבעל החלקה, הוא סוחר לו את החלקה לחודשיים, שלושה, כזה, הוא סוחר ממנו את החלקה. ואז העסקה בינו לבין בעל החלקה, ולשוטר אין מה לעשות שם. כך הוא הצליח לחפור את הפירים שלו סביב הכותל המזרחי, הכותל הדרומי.
כשהוא מגיע לכותל המערבי, הוא נכנס מתחת לבניין המחכמה, אחרי שהוא התעמת עם השומר של הבניין, ואז חופר שני פירים ליד הכותל המערבי, אחד צמוד לכותל ואחד 13 מטר מערבית לכותל, ממנו הוא נכנס לתוך העסק הזה של מנהרות הכותל, זוחל במעבר הזה, כשהמעבר הזה מלא שני שליש בגובה שלו, אפר, שפחים, ביוב וכל מיני שכבות ארכיאולוגיות, אבל היה פה הרבה ביוב. ומי שלא מאמין שהיה פה ביוב, עד היום שרידי הביוב הגולמי, תסתכלו, תסתכל אחורה, רואים? זה שרידי הביוב הגולמי מהתקופה העות'מאנית והממלוקית. מה? יש פה מתמחה בימי הביניים, הוא יכול לקחת, נעשה לך מיקרובים של ימי הביניים. לברר מים אכלו. מה? לברר מים אכלו, מים שתו כאלה. התזונה של תושבי ירושלים באותה תקופה. בכל אופן, הוא מכנה את המעבר הזה, מעבר הסתרים. למה? כי כמו כל חוקר טוב, לפני שהוא בא לירושלים, הוא עשה שיעורי בית, קרא כל מה שכתבו על ירושלים בתקופה הזו. ואז בין השאר הוא נתקל בכתבים של מוג'יר א-דין. מוג'יר א-דין היה הקאדי המוסלמי של ירושלים, סוף מאה ה-15, תחילת מאה ה-16, השופט השארי של ירושלים, כתב ספר זיכרונות. בספר שלו הוא כותב שמתחת לרחובות הרובע המוסלמי יש מעבר סתרים ששימש את דוד המלך שהוא רצה ללכת להתפלל בהר הבית מהארמון שלו שהיה במגדל דוד. ולכן קוראים למעבר הזה, מעבר הסתרים. עמיחי, לא הרגעת להם קפה? אף אחד לא קם וצועק. או, יפה, נכון, בדיוק, זה מה שחיכיתי. בסדר. אז זהו, לא, אבל זה תיאור מוסלמי. כמובן שהתיאור לא נכון, אבל השם מעבר הסתרים נשאר למבנה הזה. אז תשאלו אותי ממתי מעבר הסתרים. אז אני אגיד לכם, מעבר הסתרים זה, איך אני אוהב לכנות אותו, מעשה מרכבה של תקופות שונות. למעשה בימי בית שני, כאן היינו באיזה חלל שירד למטה, והיה פה רחוב עמוק מתחת למפלס שאנחנו הולכים, כלומר עוד 8 מטר מתחתנו, 6 מטר מתחתנו, ובמשך השנים בנו לצידו את הקיר הזה שאנחנו רואים, כשהחלקים התחתונים של הקיר הם מהתקופה הרומית, חלק מהם מהתקופה הביזנטית, וקצת יותר מאוחר, וכמרון התקרה הזה, המסדרון הזה ששמו אותו פה, דן בא תארך אותו לתקופה הממלוכית. והרבה, כל המדריכים שמדריכים עד היום במנהרות אומרים שבעקבות דני, שזה בתקופה הממלוכית. למה? כי לטענתו משני צידי הגשר, כל המבנים רחוב השלשלת, זה התקופה הממלוכית. כשבאים לירושלים, אז הם בונים את הכמרון הזה לחסות על מעבר הסתרים. אנחנו בחפירות שעשינו כמה שנים, לפני כמה שנים, על מנת, תראו שם בצד מערב, יש איזה דלת סגורה במקום הזה, כאילו הכניסה המערבית למנהרות הכותל, חפרנו את המקום הזה למטה, נכנסנו מתחת ליסודות של הכמרון חבית הארוך הזה, ושלפנו שם חרסים שהם מסוף המאה העשירית, כן? מסוף המאה העשירית, כלומר תקופת המעבר בין בין העבאסים לפטימים, בסדר? תקופת המעבר בין העבאסים לפטימים, ואם יש פה אנשי ימי ביניים יותר מעמיחי, אז זה בימי האחשידים והטולונים. מי שזה אומר לו משהו, מימי האחשידים של הטולונים, בנו את המעבר הזה. זאת אומרת, הקדמנו אותו מהמאה ה-14, אני יודע, סוף מאה העשירית, מרשים, נכון? אנשי ימי הביניים זה דבר זה. עכשיו תשאלו אותי, למה הם עשו את זה? כי בתקופה הזו היה כאן מעבר, הייתה סמטה שהלכה מהקרדו המזרחי של ירושלים, שנדבר עליו הרבה, שנמצא מאחורי הקיר גבס שם, בערך 4 מטר מתחת למפלס שלנו עכשיו, לכיוון הר הבית. כאן היה גרם מדרגות בסוף הכמרון הזה, שאנחנו פירקנו אותו בחפירה לפני 15 שנה בערך, או 12 שנה, שהוביל לכאן, וכאן, איפה שאני מצביע, היה פודסט, שממנו פנו ועלו לשער השלשלת. כלומר, המוסלמים בנו פה איזה מעבר קיצור, או מעבר ממפלס הקרדו לכיוון שער השלשלת. זה התפקיד של מעבר הסתרים. בסדר? שאלה. רגע, עיר הייתה ראשונה? המסגדים כבר היו? מה? המסגדים. כן, כן, בטח, בטח, הר הבית היה בשימוש. שאלה. הבנתי ש...
כל מיני עולמות של בצבי הגביעו את החלק של העיר. זה בתקופה הממלוכית, כן. זה התקופה הממלוכית? כן, כן. עדיין החשיבה של מעבר סתרים התבססה על דברים קיימים. נו. כן, אפילו משתנה. כן. זה כנראה מקדש ליופיטר. מה? יודעים שזה היה בצורה מקרית. לא, בגלל זה תשימי לב, הכל פה בצהוב וזה איזשהו ככה יותר כחלחל או יותר זה, זה השערה בלבד, לא לקחת את זה, זה השערה בלבד שזה ככה היה. למה שמנו את זה? כי אחרי זה יש פה, לפי המחקרים, כיפת הסלע, המקור שלה זה בנייה ביזנטית, והבנייה הביזנטית שומרת על המקור הקדום של המקדש הרומי במקום הזה. בגלל זה עשינו את זה ככה. בסדר? מה? אז בסדר, אין בעיה. אז מה שאני רוצה להראות לכם, לא נעבור למוסלמי. השינוי הגדול שחל פה באזור זה התקופה הממלוכית, והם מכסים הכל במבנים שלהם, בסדר? מכסים הכל במבנים שלהם, וככה בונים מערכת אדירה של יסודות ותמיכות, מכסים את הכל. מלחמת ששת הימים, אנחנו מנקים את רחבת הכותל, מגיעים למצב הזה שמאפשר לנו חפירות, וכאן יש לנו צילום אוויר אחרון של רחוב השלשלת. תשימו לב טוב, תסתכלו על הדבר הזה. מה? רחוב השלשלת זה פה. ראית שתי כיפות האלה? זה שער השלשלת. תסתכלו טוב על ה... תסתכלו טוב. מסתכלים כולם על המסך טוב? תסתכלו. ראיתם מה קרה? ראיתם מה הופיע? המפלס של הגשר פתאום הופיע. בסדר? וזה בעצם הגשר עם הכותל. רואים? ו... המבנה, הנה, זה הגשר עם הכותל המערבי, רואים? והמבנה שאנחנו בתוכו, זה במצב הסגור שלו עם הגג, אנחנו יורדים דרך הגג שלא קיים אל תוך המבנה. בסדר? יאללה. שלום לכל המקליטים. ברוכים הבאים למבנה הציבורי המפואר, המבנה הרודיאני, אולם החשמונאים וחצה באלה. יש לנו כאן מבנה שיש לו לפחות שלוש אולמות, או שאני אוהב לקרוא לזה שלוש לשכות. אנחנו עומדים בלשכה המערבית, הכי מערבית שלו נכון להיום, שהיא נחפרה אחרונה, והושמשה לציבור, המעבר הזה הושמש לציבור רק בחנוכה האחרון. לפני זה הכל היה חסום והיה בשלבי עבודה וחצה באלה. ואנחנו נמצאים בתוך מבנה מימי הבית השני. אנחנו, לגבי התאריכים, אני אתן לכם הסבר קצת אחר כך, אבל קודם מה אנחנו רואים, שתבינו מה אנחנו רואים. אם דיברתי על הקמעונות של הגשר, תסתכלו אחורה, הקמעונות של הגשר הקדום, זה קמעון אחד של הגשר הקדום, תסתכלו פה שמאלה, עוד קמעון של הגשר הקדום. מאז זה יש את המסת יציקה הזו, שזה טכנולוגיה של בטון רומי שמכונה אופוס קמנטיקיום, שתומכת את הקומה העליונה של הקמעונות, הקמעונות של מעבר הסתרים. ומתחתנו יש כאן עוד מילואים, אבל גם הדבר הזה יכול להיות האופוס קמנטיקיום, או אם תרצו, היסוד של הגשר, קיר הסכר. עכשיו תשימו לב, אל הגשר הזה מצמידים את המבנה הזה מימי הבית השני. בסדר? אל הגשר הזה מצמידים את המבנה הזה מימי הבית השני, ואנחנו, כשאנחנו חפרנו את המבנה הזה, אנחנו הכרנו את האולם המערבי שלו. כן? הכרנו את האולם המערבי שלו, אולם הבונים החופשיים, האולם ההרודיאני. אם אתם רוצים, תפתחו פלאפונים, איך אומר אדם עושה? תפתחו פלאפונים, המפה שוב, כן? המפה בפלאפונים, תסתכלו שמה, במפה בפלאפונים, אנחנו כאן, אני, טוב, יש פה אחד שהשקיע, כן? אנחנו נמצאים בחדרים מסומנים 21, רואים? 22 ו-23, בסדר? חדרים 21, 22, 23, כולם רואים? אפשר להגדיל בפלאפון, אז את רואה? 21, 22 ו-23, בסדר? אחרי 21 כתוב 112, אני אסביר מה זה. בכל אופן זה מבנה שהצמידו אותו לקמעונות של הגשר. אנחנו את אולם 23 הכרנו, לא הכרנו, צ'ארלס וורן מצא אותו. קראנו לו אולם החשמונאים, אולם הבונים החופשיים. אנחנו כאן חפרנו את זה לפני, אני יודע, 7-8 שנים, משהו כזה. התאריך של החפירה פחות או יותר.
לא זוכר כמה. ומה שמצאנו כאן דווקא, בהתחלה, לטובת כל חובבי ימי הביניים, או ההיסטוריה של חפירות במנהרות הכותל, מה שאנחנו מצאנו כאן בהתחלה, פחות או יותר שמה, כן? במקום הזה היה חלון זכוכית עד לפני כמה שנים, למטה מראה, והראו את הכימרון. אמרנו, יום אחד נחפור את החדר הזה. ברוך השם, היום הזה הגיע, הצלחנו לחפור את החדר. כשנכנסנו לפה, לא יכולנו לעמוד, גם, לא רק אני, אבל גם אנשים יותר נמוכים ממני לא יכולנו לעמוד במקום הזה. התחלנו לחפור. מצאנו אותו מלא אדמה ואפר ושאריות שריפה ושפחים וכל מיני דברים כאלה, פריטים ארכיאולוגיים. רוב החרסים פה, אבסי או מאי, בסדר? גם הם ירבו מתקופות אחרות, מטבעות בית שני וכאלה, אבל רוב הממצא, אבסי ואומאי. כלומר, התקופה המוסלמית הקדומה, קצת צלבני פה ושם דברים, ואז הסתבר לנו שזה מבנה שמולה בתקופה המוסלמית הקדומה. התחלנו לחשוף את הקירות ואז מאוד התרגשנו. למה התרגשנו? כי מצאנו את האבנים האלה. ולא רק שמצאנו את האבנים האלה, מצאנו את הדבר הזה שבולט, מה שמכונה אומנה אחוזה, ומצאנו את הנדבך הזה המסוטט. בסדר? מצאנו את הנדבך הזה המסוטט, בשבילנו זה היה שמחה מאוד גדולה. כי הנדבך הזה, הכרנו אותו מהאולם הכי מזרחי כאן, הקרקוב של החדר החשמונאי או אולם הזה. בואו ניכנס כולם לשם, בסדר? ניכנס כולם לשם. הנדבך הזה, וראינו שיש פה משהו מחוספס. ואז מאוד שמחנו. למה? כי באולם ההרודיאני, אולם החשמונאים, אולם הבונים החופשיים שגילה אותו סר צ'רלס וורן, ידענו שיש שם קרקוב שמישהו סיטט אותו. הכרנו את הקרקוב בקיר הצפוני, והכרנו את הסימני של הסיטוט. ברגע שראינו את האומנה האחוזה והסימנים פה, הבנו שיש לנו מבנה הרודיאני. בסדר? הבנו שיש לנו מבנה הרודיאני. המשכנו לפנות את כל המילואים והשפחים, ואז מה שמצאנו כאן במקום הזה, כמובן את הקשתות האלה שמאוחרות, תכף אני אסביר עליהן, אבל מצאנו את המדרגות האלה כאן. רואים את המדרגות? אולי מקווה? מה? אולי מקווה? לא כל בריכה עם מדרגות היא מקווה, זה דבר אחד. המדרגות האלה, פעם הן היו לבנות. אחרי שיוצאנו את האדמה, הן היו לבנות. מה הסתבר לנו? שהיה כאן בריכה לכיבוי סיד או לייצור סיד. בסדר? גם בצד הזה, גם בצד הזה, בריכות ביזנטיות לכיבוי וייצור סיד. ובנוסף לזה, מה שעוד מצאנו כאן מהתקופה הביזנטית, מצאנו בכימרון שמה, איך אמרת? מה השם? רחל? איך? מיכל, איפה ש... איך? טוב. איפה שכאן, כן? איפה שכאן, במקום הזה מצאנו מלא, מצאנו ערימות גדולות של טין. בסדר? טין. אתם יודעים מה זה טין? טין בעברית זה נקרא חמר, החומר שממנו עושים כלי חרס. ואז החבר'ה פה במנהרות מאוד התלהבו מהזה שיש מאגר שאפשר לעשות ממנו כלי חרס. הביאו לפה בקיץ כל מיני קייטנות של VIP, כן? מה זה VIP? מי שתרם מעל 300 אלף שקל למנהרות או כל מיני דברים כאלה. ונתנו להם לעשות כלים. נתנו להם לעשות פה כלים. הביאו כדרית, עשתה איתם, הביאו אובניים כאלה, הביאו תנור של קרמיקה, הכל בסדר. שמו את הכלים בתנור, מה קרה להם? התפוצץ. יפה, איך את יודעת? התפוצץ. מה? אוקיי, תמשיך. אז שאלו אותי, למה התפוצץ? באו אליי, אבי, מה זה צריך להיות כלים, למה זה מתפוצץ? מה? כן, בדיוק, אז לקחתי דגימה, שלחתי למכון ויצמן. יש שם מכון זינמן לארכיאולוגיה, אליזבטה וחבורתה, הם עשו לי פטרוגרפיה שם ובדיקה כימית, אמרו לי, אבי, תשמע, בזה מה ששלחת 25% קלצית, סיד. אמרתי להם, אז מה? אמרו, אם תעשה מזה כלי, תכניס בתנור, זה יתפוצץ. תוציא החוצה לשמש, תעשה את זה ישר, אחרי כמה שעות זה הופך מתייבש, הופך להיות קשה ולא חדיר למים. זאת אומרת, יש לנו פה איזה אזור תעשייה מהתקופה הביזנטית, שכנראה עשו פה טיח בריכות, אולי טיח של בריכה גדולה שנראה ביציאה מכאן. הייתה שמש? מה? לא הייתה תקרה? בתקופה הזו הייתה תקרה. אני חושב שזה היה תקרה. מה הסיפור של השמש ואחר זה? מה? לא, אחרי זה מוצאים את זה החוצה. מה?
לא, לא הגעתי למטה, אני בשלב הביזנטי, דיברתי על מילוי מוסלמי, קירות בית שני, ועכשיו מפלס החיים הביזנטי. עכשיו אנחנו הולכים הלאה. בזמן בית שני, איפה היה רצפה? או, שאלה טובה. אז הרצפה משתנה בזמן בית שני, בסדר? אבל אני נותן לכם את השלבים של החפירה פה, שתבינו, בסדר? מה? לפני 7 שנים. 2009, 2011, משהו כזה. אני כבר לא זוכר את השנים. אפשר לחזור רגע לתקופה הירודיאנית? מה? רגע, אני אסיים את כל החדר ואז תשאלו שאלות, בסדר? יש לי זה... כי אתם מזכירים קצת קבוצה של חרדים או מורי דרך. הם תמיד, מה השלב הבא? הוא מורי דרך. מי? השאלות שלו מעולות. זה בדיוק השאלות של חרדים או מורי דרך. זה... אבל אני עובד איתכם לשלבים, כאילו, קודם המילוי, אחרי זה השכבה, המילוי המוסלמי, השכבה הביזנטית. פינינו את השכבה הביזנטית. מה מצאנו? ויענה על השאלות של בית שני. מצאנו את הדבר הבא, המדרגות האלה, בסדר? מצאנו כאן את המדרגות האלה שכולם רואים, ולפני זה מצאנו את הטיח העבה הזה שהלך וטיפס למעלה, ותשימו לב שיש כאן, על הקיר היפה הזה, נקודות, בסדר? אז מה הסתבר לנו? שהטיח הזה הוא טיח מימי הבית השני. ואנחנו פירקנו פה לראות מה יש מאחורה, וגם פירקנו קצת הטיח כאן למעלה, והסתבר לנו שמפלס החדר המקורי בימי הבית השני היה בגובה הזה, פחות או יותר. כן? ממש בגובה הזה. ומישהו בא כאן, מתישהו בימי בית שני, פירק את הרצפה המקורית של המבנה, הוריד אותה, שם טיח, ובעצם הורס את המבנה. הוא מסטט את הקרקוב, עושה את החורים האלה בשביל לשים את הטיח בריכות שלו על המבנה. מישהו עשה שיפוץ בבית, החליף קרמיקה, חיפויי קיר באמבטיה שירותים, כן? בא רצף, מה עושה? מה עושה לטיח? הוא דופק עם הפטיש על הטיח, נכון? שהביג'י 40 יתפס. לא השתנה ב-2000 שנה, כן? אותה שיטה, בסדר? מה? כן, אבל בשביל שהטיח יתפס, הוא עשה חורים במבנה היפה. מה? אנחנו פירקנו, פירקנו. אבל פה למטה יש. לא, זה טיח בריכות. אבל כן, היה נהוג לעשות קירות עם טיח, אבל טיח בריכות שיתפוס זה הדבר הזה. אז נשאל את השאלה, ממתי הדבר הזה? מה? איך? אז אם תשאלו אותי... עמיחי, אתה יכול להוציא שם את התמונה הגדולה? לשלוף אותה? אתה מגיע לזה או שזה לא... כן, לא, לא, כזה. טיח בריכות כזה. אתה לא יכול לשלוף, מה? לא, טיח בריכות. טיח בריכות. הטיח הזה, לא, בסדר. לא יכול, לא יכול. תחפש אולי שם באולם הבא, אולי יש תמונה גדולה כזו. בסדר? ואז מה שקרה... הבאנו בחור עם מגלי מתכות שיעבוד פה בתוך המדרגות. הוא שלף לנו מתוך המדרגות מטבעות מהשנים 54-56 לספירה. בסדר? לספירה, 54-56 לספירה. לפני החורבן. כמה שנים לפני החורבן זה 54-56? 11, 12 שנה, כזה. הנכד של אורדוס. מה? הנכד של אורדוס. כן, כן. זה בצילומים שלנו, כן? מה? לא, זה לא אלה. לא אלה. הממצאים זה לא לחדר הזה. אבל השנים 54-56 לספירה. מה זה אומר לנו? שעמד פה מבנה ציבורי מפואר שהורדוס בנה, ועוד לא אמרתי למה הוא שימש בימי הורדוס, אבל מישהו בא ופרק את הרצפה המקורית שלו במקום הזה, כן? בונה את המקווה הזה, הורס את הקרקוב היפהפה הזה. תשימו לב, יש פה אומנה אחוזה אחת, אומנה אחוזה שתיים, אומנה אחוזה שלישית, והבחור, מה השם שלך? בראל. בראל, תשים את היד מאחוריך בגובה הראש, למטה, למטה. לא, עוד, איפה שהנקודה? בפינה, בפינה. תלך לפינה, כן. מה אתה רואה פה? פינה של קיר. אתם צריכים להבין שבימי הורדוס היה כאן קיר שכיסה על הכמרונות האלה. יש את הפינה הזו. בכל אופן, בא מישהו והורס את המבנה היפה-יפה הזה שהורדוס בנה במקום הזה. למה? מה קרה פה? מה הולך? מה? כאילו, מבחינה ארכיאולוגית נתתי לכם מה שאני רואה. יש פה מבנה ציבורי מפואר, אומנות אחוזות, עיצוב יפה יפה של האבנים.
היה פה קרקוב בימי הורדוס, היה פה רצפה, בא מישהו ב-54-56 לספירה, אולי קצת אחרי, בונה פה מקווה. למה להרוס מבנה יפה יפה של הורדוס ולבנות פה מקווה? מה? איך? אמון אורלג. או, תארה שהזכרתי. אבל אנחנו כבר 10 שנים לפני החורבן, אין מספיק מקוואות לעולי רגל. בגלל זה פה אני מכניס את הצד השני שלי, ואני הולך בעקבות מוריי ורבותיי, חנן אשת זכרונו לברכה ודן בת, שלא מסתכלים פרופר על הארכיאולוגיה, אלא גם על מה שהולך מסביב וקצת על ההיסטוריה. ואז אני מסתכל איך יוסף בן מתתיהו מתאר את ירושלים של ימי הבית השני ערב החורבן. מה הוא אומר? היו שם 3 קבוצות עיקריות של יהודים. אני קורא לזה 3.5 קבוצות. פרושים, צדוקים, איסיים והפילוסופיה הרביעית. עכשיו שתבינו, להגיד פרושים, צדוקים ואיסיים והפילוסופיה הרביעית בימי בית שני, וכמו שאני אומר היום, חילוניים, דתיים וחרדים. בסדר? ועוד איזה תת קבוצה, לא יודע, אני יודע, טבעונים, או הירוקים, נקרא לזה ככה. בתוך החילוניים יש לנו, אני לא יודע, מחוג עין ורד עד, איך קוראים להם, בצלם או, נכון? איך? מחוג עין ורד עד בצלם, נכון? בתוך הדתיים הלאומיים יש מהר המור עד, אני יודע, גלעד קריב, או לא יודע, כן? מהר המור עד דוד סתיו, נקרא לזה יותר ככה. בתוך החרדים אתם רואים מה קורה, יש כל מיני כאלה נטורי קרטה עד, לא יודע, המודל חרדים שעובדים עכשיו, כל מיני דברים כאלה. נוסף למאבק בין הזרמים האלה בימי בית שני, יש לנו עוד 2 דברים. א', פוליטיקה, כן? בואו לכאן, לא נפריע לקבוצה. מה? טוב. פה אתה לא עוצר בדרך כלל? אני רוצה תמיד. הבנתי. טוב, עושים לי כבוד. ונוסף לחלוקה הזו, תחשבו שיש חלוקה בין הכהנים, כאילו, המשפחות האצולה שקיימות, אלה שגרים בעיר העליונה, המשפחות של החשמונאים, המשפחות של הכהנים הגדולים במקדש, כל מיני פקידים מקורבים, וגם חלוקה גדולה בין עניים לעשירים, ריבוד חברתי מאוד בולט, וגם מאבקים פוליטיים, לתמוך ברומא, לא לתמוך ברומא, כן למרוד, לא למרוד, ללכת עם הנציבים, לא ללכת עם הנציבים, כל זה מביא אותנו לאיזשהו סיר לחץ חברתי. מזכיר לכם משהו? אני לא מדבר פוליטיקה. איפה הבחורים בפוליטיקה? שמעת איך אמרתי? איך נראה בבית שני? אני לא מדבר על העיתון של אתמול. אני מדבר, כן, אני מדבר לפני 2000 שנה. כן? זה לא פוליטיקה. ומה שקרה פה, מה שאנחנו רואים, שבתוך כל סיר הלחץ הענק הזה, באים לפה חבורה שהורסת מבנה ציבורי מפואר שמייצג את המורשת תרבותית, ארכיטקטונית, אדריכלית של הורדוס, כן? הורס את הרצפה שלו, הורס את הקרקוב שלו ובונה פה מקווה טהרה. אם תרצו, ופה קצת פוליטיקה, באנלוגיה להיום, שתבינו מה זה, זה כמו שיבוא נוער הגבעות ויבנה דיר עזים בבית המשפט העליון. בסדר? משהו כזה. מה? נכון? משהו כזה, פחות או יותר. זה הסדר גודל של מה שאנחנו רואים פה, מבחינת פרשנות של המצא הארכיאולוגי. אבל זה הפרשנות שלי של המצא הארכיאולוגי, כן? כל אחד. מה? כן, בדיוק, אם תרצו, זה... כן, אם תרצו, אני יודע. גם זה הדבר הזה. ובעצם מה שאנחנו רואים פה, שיש אנשים שמה שחשוב להם תומה וטהרה, ורוצים להוסיף עוד מקווה, על חשבון מה שמייצג את התרבות של רומא, או את התרבות ההלניסטית, או התרבות הגלובלית של אז. מעניין שאת התופעה הזו, אנחנו לא פוגשים רק בירושלים, אלא התופעה הזו שאנחנו רואים פה, פוגשים אותה גם במצדה, נכון? איפה המקוואות שם? בתוך הארמונות הכי יפים, תקעו מקווה. איפה עשו ברודיון? בגינה הכי יפה, תקעו מקווה. כן? זו תופעה כזו שאנחנו רואים בעוד כל מיני מקומות, מה שנקרא ונדליזם מכוון נגד התרבות הרומית במקום הזה. אז אנחנו רואים ב... מה? מה? יש להם מאמה. כן, בדיוק. אז זה מבחינת מה שיש לנו כאן. זו שאלה טובה. אני אגיד לך למה. כי כנראה מה שאנחנו רואים כאן זה אחד המקוואות הגדולים ביותר שיש לנו מימי הבית השני. לפי הנחת העבודה שלנו, המקווה לא מסתיים כאן, אלא הוא ממשיך מתחת לבריכה הביזנטית הזו. ואם מפרקים גם את הבריכה הביזנטית הזו, כן? היינו מוצאים את ההמשך של המדרגות. וככל הנראה זה המשיך לכאן,
כי המבנה הזה עם המקווה מסיים את חייו בתקופה של איליה קפיטולינה, כן? או אם תרצו אפילו בתקופה שבין המרידות המקדימים, כשבונים את הדבר הזה, הקיר הזה של מבנה ציבורי רומאי גדול שחוצה את כל הדבר הזה. ומה שמעניין, תפתחו עוד פעם את התוכנית שלכם ב-PDF, או חזי, תציג את זה לכולם, כן? לא, תעמוד שם, תציג לכולם, אני אסתנבר, תרים את התוכנית עם ה... זה. אתם רואים מה שחזי מציג? תשימו לב לקווים. תסתכל חדרים 31-32, תצביע עליהם. אתם רואים? לא, למטה, למטה, זה. 31-32, אתה רואה? אלה. תשימו לב שהחדרים האלה שחזי מצביע עליהם, 31-32, הם ב-90 מעלות לכותל המערבי. לעומת מה שנדמה לנו, האולם הזה, הוא הולך בקו של הגשר החשמונאי. הוא יש לו את הסטייה הזו לכיוון צפון, לכיוון הכותל. בסדר? זה מה שאומר לנו שגם את המבנה הזה, אתה רואה? חזי, אתה מבין על מה אני מדבר? יפה, אתם רואים את הקווים? אז העת הזו של חזי זה הקיר הזה. בסדר? זה הקיר הזה. הבנתם? זה הסיפור פה. וזה מבנה רומי מאוחר, כנראה איליה קפיטולינה. יש פה גם עוד כל מיני שלבים בכל, תוך המבנה, אבל לא... מה? הקשתות האלה, יש פה כמה שלבי בנייה, אתה רואה, התמוטטו של רעיתה דבר כאלה, לא ברור למה עשו את זה. הנחת העבודה שלי, כן, שמאחורה מסתתר מבנה ציבורי רומי, מה השימוש שלו היה? כנראה בית מרחץ. בסדר? אבל ניכנס לחדר הבא, אבל כנראה חלק מבית מרחץ גדול שהיה פה במתחם. מה? שנייה, מה? מה השאלה? כן? אתה, אתה. יש קרקע בין שני הקירות, כלומר, כן, כן, בטח. עכשיו רגע, אם נעשור לכימונות של... עוד שאלה? או, אז זה עוד לא דיברתי, בהמשך. זו התשובה שאני אתן לך בחדר האחרון. מה? א', כסף, דבר שני, המהנדסים. מה? לא מספיק חזק. וזו מערכת הכימונות הצפונית הקדומה יותר. בסדר? בסדר? חזי מסתובב פה עם איזה מאמר שאני לא מסכים איתו כל כך, אבל אני אסביר לכם למה. עוד מעט אני אסביר לכם למה. שנהיה בנחת. נכון? קראת, אני מדבר קצת אחרת ממה שכתוב שם. עוד מעט אני אסביר לכם בהמשך את המחלקות בין הארכיאולוגים. אבל תשימו לב בשטח, זה מערכת הכימונות הדרומית. אם תשאלו אותי מתי בנו את זה, שוב, מחלוקת בין הארכיאולוגים. אנחנו יכולים היום לצמצם את המחלוקת לשתי תקופות עיקריות. חלק אומרים שזה בית שני, הכימרון בלבד, הקירות, כולם מסכימים שזה בית שני, כולם מסכימים שזה רומי. המחלוקת היא לגבי הכימרון של הגשר. האם זה בית שני או רומי, בסדר? או רומי. המחלוקת זה סלע אם? לא, אנחנו פה, הסלע למטה. אני אראה לכם בהמשך. עכשיו, עוד שאלות לגבי המבנה הזה? מה? אקוודוק? לא? לא? ידענו עליו 150 שנה, הכירו אותו. מה שהיה כאן עד לפני, אני יודע, עד אחרי פסח, נכון? עד אחרי פסח או עד אחרי חנוכה? עד אחרי חנוכה. פה היה קיר גדול שחסם את המעבר. מאיפה שבאנו היה קיר גדול שחסם את המעבר, היינו נדחקים דרך פתח צר. ותשימו לב מה שקורה פה היום מבחינת מנהרות הכותל. כל המעבר של מנהרות הכותל, מעבר הסתרים, מתרחש על הכימרון הזה מעלינו. לכן צריך להגיד תודה רבה גדולה למהנדס האמיץ שאישר להוריד פה את הקירות, לפתוח את האולם הזה ולחשוף את המבנה ההרודיאני במלוא הדרו. מה שאנחנו רואים כאן, את הפאר והדר של המבנה ההרודיאני. מבחינת החפירה, שוב, האולם הזה היה מלא עד למעלה, לא יכולנו להיכנס מכאן, נכנסנו דרך הפתח הזה בקפיצת ראש, כן? עשינו פה קפיצות ראש למטה, ואז התחלנו לחפור את החדר. כשחפרנו את הקטע הזה, מכאן, מאיפה שהעמוד מתכת, מהעמוד מתכת הזה, עד לשם, שוב היינו באופוריה. מה גילינו? גילינו שיש פה חדר מאוד מפואר מימי הורדוס, ותאמינו לי, איפה פה כל המורה דרך? זה הקיר ההרודיאני שהשתמר בצורה הכי טובה בארץ ישראל, כולל מצדה, הרודיון וקיסריה. לא עשינו פה שחזור, עשינו רק שימור. הווה אומר, מילאו את הטיח מחדש המשקים בין האבנים, וניקו את האבנים, איפה שהיה קצת סדקים, תקנו את הסדקים, שמו חומר שהאבן לא תסדק יותר.
מה יש לנו כאן? קיר בגובה כמעט 6.5, 7 מטרים, קיר רודני מפואר, עם רצפה מקורית של המבנה, טיח שהיה כאן טיח מקורי, שהוא לא טיח בריכות, כנראה היה טיח מצויר. יש לנו כאן את הקרקוב הזה, כולם רואים את הקרקוב? המפואר והיפה, כן? יש לנו כאן את הבסיס של העמודים, מצאנו פה 6 עמודים, עמוד אחד פינתי, שנייה, אני מדבר על הקירות, לא מה שיש למטה. עמוד אחד פינתי, עוד עמוד, 2, 3, 4, עמוד חמישי ועוד עמוד שישי בפינה. והדבר הכי יפה והמדהים שמצאנו כאן, כותרות, כותרות מקוריות, אורגינליות, מה שמכונה כותרת קורינטית חלקת עלים, כן? עם איתור צמחי, ובאמצע איפה שאתם רואים, חור. מה החור הזה עושה? מים. מה? מים. יפה. זה שחזור של המבנה. בסדר? זה, לא אכפת לי, תעבירו ביניכם. מה? שנייה, זה השלב הבא. מה שאני רוצה, תעביר בין כולם. זה המאני קיפיס. מה? מה? זה מבלגיה. כן, כן, שנייה, נגיד. עכשיו, מה מסתבר? מה הדבר הזה? מים. מזרקה. אתם רואים? מזרקה. מה שאנחנו מכנים בלשון מקצועית, ניפאון. בסדר, יש לנו כאן ניפאון. מי שלא ראה, אחרי זה יעביר את הציור לצד האגף הזה. ראיתם כולכם פה? זה שחזור זה, זה המזרקה. אתם רואים את העמודים האלה, השישה עמודים? כן? יפה. הופה, בזירו. שנייה רגע, אנחנו במזרקה, עוד לא הגענו לרצפה. רגע. שנייה. עכשיו ככה, איך אני אומר? תשימו לב שזה רק איתור צמחי. כולכם הייתם בסיורים באתרים הקלאסיים בחוץ לארץ. יוון, רומא, אתונה, כאלה. אפילו בית שאן. ראיתם מזרקות שם, מזרקות ציבוריות? איך המבנה נראה? עם פרצופים. רגע, שנייה. נו. תכף. הוא אמור להידלק. הוא אמור להידלק. פשוט עובד על ברקו. הנה, בסדר. ואז בחוץ לארץ ראיתם שהנימפאון הוא מבנה, אני יודע, 3 קומות, 2 קומות, נישות לפסלים. לפסלים כל מיני דמויות של אנשים, או נשים, או חיות. מכל החורים יוצאים מים. פה כאילו ישבו, כאילו פה, איך אני אומר? פה אין את זה. הורדוס בונה את המבנה הזה, כאילו הוא שמר על ההלכה היהודית, לא תעשה לך כל פסל, פרצוף ומסכה. כן? יופי. וכאילו, איך אני אומר? הבית דין של הבדץ יושב על האדריכלים של הורדוס, אומרים להם, חבר'ה, 20 מטר מהכותל, מהר הבית, מהמקדש, אתם לא עושים לי כאלה דברים. אז מה כן עושים? מזרקה. מזרקה. מה הכותרת השמאלית? שנייה. רואים? אה? עושים מזרקה. בסדר? יפה. מה? למה זה לא נשמע מתכת? מה? זה לא נשמע מתכת. זה כן מתכת. יש בפנים מילוי, בטח. יפה. עכשיו, אם תסתכלו בחדר, מאיפה באו המים למזרקה, יש כאן בור מים אחד גדול, כן? יש פה בור מים אחד גדול, שהוא נתן את כל הספקת המים לדבר הזה, וכשחפרנו פה מהפתחים, מהאלה, אנחנו מצאנו לצד השני צינורות עופרת. יש עדיין קבועים במקום, צינורות עופרת. למה אמן לא נתנה את המים? חזי, אני לא אמרתי שאמן לא נתנה את המים. אתה בהשפעת המאמר שאתה קורא. אני אמרתי שהמים הגיעו למזרקה מהבור מים. זה מה שאמרתי. מאיפה בא מים לבור? מה אמר? אבל מה שנותן את הלחץ למזרקה זה הבור מים. מאיפה המים הגיעו לבור? מה אמר? אבל צריך יותר גבוה כדי שזה... המאמר שאתה קורא אומר שלא היה פה אמת מים. יותר גבוה. אני יודע, אבל התייחס לשאלה. מה? אבל התייחס יותר גבוה כדי שיזרמו מים מלמעלה. נכון, זה באמת הבור יותר גבוה. לא פה מעבר. מה? לא פה הבור.
זה הבור, כן. זה הטבולת של הבור, אבל אם המים פה לא יזרמו מלמעלה, מה? זה פרצה מאוחרת. המים באים ממפלס המים התחתונה, עוד 4 מטר מעלינו. אם המטרה של הבור להזרים מים דרך הפתח, אין צורך להחפור אותו כל כך עמוק. לא, אבל גם משמש פה, הוא מספק מים למקומות אחרים, יש מערכת של תעלות, לא, הוא מספק מים למקומות אחרים, יש פה עוד מערכת של תעלות שמספקת מים למטה, בסדר? עכשיו, אם תשאלו אותי מה השימוש של המבנה הזה, לעניות דעתי אני אגיד לכם, זה שימש מבנה לצורכי רחצה והכנה לפני הטבילה במערך המקוואות שנמצא מצד מזרח שלו. בסדר? מה הכותרת השמאלית? מה? מה הכותרת השמאלית? אותו דבר, אותו דבר. כותרת קורינטית חלקת עלים שמאפיינת את יהודה או הבנייה ההרודיאנית בירושלים בתחילת ימי שלטונו. אין רוזטה שם במקרה? אין רוזטה? שלום. אתם מחכים? לא, תסיימי שם, מה? למה רחצה אמרת? זה מזרחה. אבל אני אסתכל מה שיש בחוץ, עוד לא ראינו מה שיש בחוץ, ואני יכול לגלות לך שמאחורי הפתח הזה יש מערך גדול של מקוואות. בסדר? בגלל זה אני חושב, שנייה, בגלל זה אני חושב שהמבנה הזה שימש לצורכי רחצה וטהרה לפני העלייה להר הבית, או רחצה והכנה לפני היציאה לטבילה במערך המקוואות בחוץ. אם תרצו, גיא שטיבל כתב מאמר, טוב, אחרי זה, שנייה. גיא שטיבל כתב מאמר יפה יפה, שהוא קורא למבנה הזה קרונה של ירושלים. איך? קרונה של ירושלים. קרונה בגימל? לא, קוף, וו, ריש, וו, נון, היי. קרונה של ירושלים. למה הוא קורא לזה קרונה של ירושלים? יש סיפור מפורסם, מסכת תענית, נכון? על רבי יהודה הנשיא, שכשי"ז בתמוז חל כמו השנה, הוא נדחה משבת ליום ראשון, וגם תשעה באב, הוא רצה לבטל את זה. אז איך הוא רצה לבטל את י"ז בתמוז? באופן ציבורי, הוא הלך לטבול בציפורי, במבנה שנקרא קרונה של ציפורי. מה זה קרונה של ציפורי? קרונה של ציפורי זה מבנה ששימש גם בתור בית מרחץ וגם בתור קסטלום, מתקן לחלוקת מים לתושבי ציפורי. מצאו שם באמת הבריכה הגדולה ואת הבית מרחץ והמתקן חלוקת מים שם, זה הדבר הזה. גיא שטיבל טוען שהמבנה כאן כנראה היה אותו דבר. שימש גם לחלוקת מים לתושבים המקומיים וגם לצורכי הרחצה. שם זה יותר גבוה. מה? ציפורי זה יותר גבוה. בסדר. אז פה אולי הוציאו מים, זה רעיון יפה שלו, אני אוהב את הרעיון, אני מציע את זה לקבוצות. מה? מה זה? מה זה? מים חלקו לפני הרחצה או אחרי הרחצה? אחרי. בסדר? עכשיו, מי ששאל אותי לגבי המערך תעלות פה, זה מערך שמצאו אותו רק אחרי שפרקו את הקיר שחסם כאן, והוא שוב באוריינטציה החשמונאית, יש פה תעלות שהולכות לכיוון צפון, שעודות לעומק 2.5 מטר כמעט. כן? זה דברים חדשים שנמצאו. עכשיו, אם אנחנו מדברים על השימושים של החדר, תבינו שיש לו פה, יש לנו פה מבנה שיש לו 3 לשכות, כמו שאתם ראיתם בשחזור כאן, כן? שהגג שלו היה סגור, אז הוא היה גג ישר בצורה הזו, כולם רואים? כן? גג ישר בצורה הזו, כמו שראינו על המסך מחשב, בסדר? ודעתי שהוא שימש כמו גיא שטיבל שהציע מבנה לצורכי טהרה ורחצה לפני עלייה להר הבית. זה הדעה שלי, בסדר? זה הדעה שלי. יש פה דעות אחרות לגבי השימוש של המבנה, וחזי מחזיק מאמר, דעה של שלומית וקסר בדולח ויוסי פטריק, שהם, עכשיו תעשו קו במחברת, עכשיו אני הולך לבלבל אתכם לגמרי, או לפתוח סוגריים, כן? מה? לעשות את זה או לא לעשות את זה? בסדר. אז יש פה ארכיאולוגית בשם שלומית וקסר בדולר שעבדה פה קצת במנהרות ועבדה בזמן האחרון, היא פרקה את הקירות האלה. היא טוענת מכל מיני סיבות שלה שבימי בית שני לא הייתה פה אמת מים. אמת המים על הגשר לא עברה כאן, אלא איפה היא עברה? לכיוון צפון על האפיק של הטורפיון ונכנסה דרך מה שאנחנו מכנים מאמה החשמונאית בצפון מנהרות הכותל, מבריכת הסטרוטיון לכיוון הר הבית. מה שהיא טוענת שהיה כאן בימי בית שני, היה פה רק הקיר הזה. המאמר שלה מדבר על כניסה באזור שער הברזל. מה? המאמר שלה, התוכנית שלה, שער הברזל. כן, אבל זה חוזר חזרה ונכנס דרך... כן, כן, בדיוק. לפי דעתי, א', טוב, א', אין שום ראיה לדבר הזה, דבר שני זה לא הגיוני, בסדר. זה דבר אחד. דבר שני, היא משנה את התאריכים של המבנה הזה. היא טוענת עכשיו שבעקבות שהיא פרקה פה בלטה, שהמבנה הזה הוא לא הרודיאני,
אלא נבנה בתקופה של הנציבים. היא טוענת שמתחת לבלטות שפרקה פה לצורך פירוק הקירות, יצא מטבעות 15 עד 25. מטבע בין השנים 15 עד 25. אז אני לא ראיתי את המטבע, והוא לא פרסם... פונטוס פילטוס, מה? פונטוס פילטוס היה... זה לפני. פונטוס פילטוס זה 30. אז כנראה, אני יודע, משהו גרטוס, אולי משהו כזה. ואז היא טוענת שאז המבנה הזה נבנה, ובגלל המטבעות שמצאנו במקווה שם, 54-56, אז כבר הרסו את המבנה הזה, בנו את כל הקימונות והוציאו אותו מכלל שימוש. בסדר? זה הסיפור הזה. ולפי דעתה, כל הקימונות של הגשר נבנו אחרי הבנייה הזו. הלכו והצמין את הקימונות של הגשר אחר כך לדבר הזה, והשימוש של המבנה הזה, הוא לא היה, כמו שאמרתי, לצוחת הרר והרחצה ועלייה למקדש, אלא היה סוג של טרקליניום. כלומר, היא ויוסי פטריק משחרים את המבנה הזה בתור טרקליניום. כולם יודעים מה זה טרקליניום, מה מקור השם שלו. יוונית. מה? ולטענתם, אי אפשר לראות את זה כאן, אבל אני אראה לכם. יש פה איזו חציבה כזו, אליפסה כזו, שהספות היו באולם הזה והיו באולם הזה, ומכאן לכיוון דרום היה איזה חלונות, וממנו ישבו ארוחים שהמכובדים בטרקליניום והסתכלו במה שהולך. לעניות דעתי, כמו שאני מבין את האדריכלות של הורדוס, כן? טרקליניום בונים במקום שיש נוף יפה. אתה לא בונה אותו בתוך אפיק הטרופאון, שמה שאתה רואה מכאן זה את הכותל המערבי ואולי קצת שוק. אתה רוצה להרשים את האורחים? אתה בונה אותו בגבעה המערבית, צופי על בית המקדש. זה הדעה שלי לגבי העניין הזה. ופועל יוצא מככה שהקימונות האלה הם למשל כבר נבנו בימי הבית השני ולא נהרסו במרד החורבן. בסדר? זה הסיפור עד כאן. הקימון נשאר על הקיר של הבניין? כן, כן, כן. הילדים, הנינים שלו, הבנים שלו והנינים שלו, זה כבר תקופת הנציבים. אבל הם גם בנו בסגנון שלו. הם גם בנו בסגנון של הורדוס הגדול. מדוע זה נקרא הבנים החופשיים? או, שאלה טובה. טוב, רבותיי, הגענו לעולם שאנחנו מכירים אותו כבר 150 שנה, 160. צ'ארלס וורן. צ'ארלס וורן נכנס לעולם הזה לפני 100... מה? כן, כן. אתה שואל אותי איך יודעים? מה... איך קוראים לו? מי זה? מי זה? מה השם שלך? עומר, תפתח בעמוד 33. מה? תסתכל שם עמוד 33. עמיחי, לך תסתכל על התוכניות. בסדר? מה? תראו שם את התוכניות של צ'ארלס וורן. שאלו אותי מאיפה אני יודע שצ'ארלס וורן היה... אני לא חכם כזה גדול, הוא סרטט, הוא השאיר. כן? מה? של מה? צ'ארלס וורן היה פה 65. מה? רואים? נכון? אתה רואה את העמוד? מה? איך? העמוד מככב, אבל תראה את הפתח, רואים את הפתח פה. ורואים את הכותרת. זאת אומרת שצ'ארלס וורן נכנס, הוא נכנס מהפתח הזה. ואז הוא המשיך לסחול לכיוון מעבר הסתרים. כשצ'ארלס וורן נכנס לפה, במענה לשאלה שלך, הוא נכנס מהפתח מאחוריי למעלה, אתה יכול לצלם. האולם היה מלא בשני שליש מהגובה, אדמה ואפר. אבל מה שהוא ראה זה את הבנייה היפהפייה הזו, העונות האחוזות והכותרת. בסדר? ואז הוא מבין שיש פה בנייה מאוד מפוארת וקורא לזה אולם הבונים החופשיים. למה? כי צ'ארלס וורן היה בונה חופשי. והוא טען שרק מישהו שהוא בונה חופשי יכול לבנות בצורה כזו נפלאה או מהודרת מבנים. בסדר? ואז הם עשו פה טקסים אחר כך? פה לא, זה היה מלא. הם עשו את הטקסים במערת צדקיהו. מתי זה... מה? כן. מתי בעצם זה נחפר? או, שאלה טובה, מתי זה נחפר? אז צ'ארלס וורן מבקר פה ב-1865 והמקום ניטש ל-100 שנה. 1965 עובר פה ארכיאולוג בשם סטיינספרינג, יכול להיות שהוא מבקר פה או לא, הוא מבקר בקשת ויסון ודאות, ורק אחרי מלחמת ששת הימים מתחילים לנקות את המקום פה. 71-72 בערך הם מצליחים להגיע ממעבר הסתרים, מהכניסה שאנחנו הגענו לפתח הזה. עובדי משרד הדתות שחפרו פה בהתחלה, עם פיקוח לכאורה של מאיר בן דוב, נכנסים לחדר הזה, ומאחר שזה היה בסביבות חודש כסלו, קוראים לו אולם החשמונאים.
בסדר? זה הסיבה. מה? איפה כל הממצאים של וור? אני לא יכול לצאת מחר על המצא. את יודעת איפה? בבריטיש מוזיאום. כמו שהבריטים שדדו את כל המזרח והעבירו הכל לבריטיש מוזיאום. מעיראק, ממצרים, מכל מיני מקומות. את רוצה לתת דברים? תסיעי לשם. בסדר? לא, מלא. תסתכל שם איפה שחזי מסתכל. העמוד פה עמד בולט, כן, העמוד עבד בולט. מה? הוא נכנס לתוך ואז נכנס כן. בציור העמוד כאילו... ככה. כן. הוא היה מלא עד לכאן. מה היה התפקיד שלו? או, שאלה טובה. למה עמוד... אז על הקירות דיברנו, על הקרקוב דיברנו, תראו את הסימנים האלה של הסיטוט, שהרבה שנים יחד עם דן בת חשבנו שזה משהו קשור למבנה תעשייה הביזנטית שהיה פה במקום, בסדר? אבל הסתבר לנו שכנראה כבר בימי בית שני הדבר הזה נהרס. דבר נוסף, תשימו לב, לפי מה שציירנו כאן, שהבנייה המקורית של המבנה הזה זה גג ישר. מימי בית שני כמעט לא קירו בקמרונות. זו טכנולוגיה קצת יותר מאוחרת, מה שהשתמשו בקורות עץ ארוכים ובמה שנקרא מעזבה, כאילו סיד ועשבים וכל מיני דברים כאלה, שכל שנה היה צריך לחדש מחדש עם מה, מכשיר מעגלה. שמכונה מעגלה, שזה היה מקצוע של חוני המעגל, ומפה כל הסיפורים, אתם מבינים איך זה מתקשר לסיפורים על התפילה ולגשם. מה שקורה פה, אז מתחילים לפנות את זה בשנות ה-70, מפנים, אבל לא מפנים עד הסוף. מי שחופר את החדר הזה עד לרצפה שלו, מפרק את הרצפה ויורק קצת למטה, זה שני ארכיאולוגים צעירים בשנים 92-94, ארכיאולוג צעיר אחד קראו לו אהרון מאיר, והארכיאולוג צעיר שני קראו לו עוזי עד. אהרון מאיר היום פרופסור בבר אילן, חופר תל ספי וגן. תל ספי, כן. אבל זה סטודנט צעיר לתואר שני בארכיאולוגיה, בסדר? והשני, עוזי עד, הוא ארכיאולוג במרחב מרכז היום ברשות העתיקות. אז רק ב-92 עשו את הדבר הזה, ואני באתי לפה ב-2005, כן? ואז אמרו לי, אבי, אנחנו רוצים לחזק. אתם רואים פה את המבנה? שנייה. בסדר. רואים את המשקוף הזה? זה הכניסה או היציאה מהמבנה. שבור משקוף מונומטלי של באורך 5.5 מטרים. נשבר לשלושה חלקים באחת מרעידות האדמה, או 363 או 749, אחת מרעידות האדמה האלה. ואז אמרו לי, אבי, בוא תחפור 60 סנטימטר למטה, אנחנו רוצים לתמוך את האבן הזו, כן? שלא ייפול לנו על הראש. אז באתי, חפרתי 60 סנטימטר מטה, מצאתי את המערך מקוואות בחוץ, והשאר היסטוריה. זהו. אבל זה, שנייה, עכשיו, טוב ששאלתם, זה מביא אותנו לצורה המקורית של המבנה. למה? כי מה שאנחנו רואים פה, תשימו לב, יש לנו את הפתח היפהפה הזה, המונומנטלי, עם שתי הפתחים, כן? אבל תשימו לב, יש את הפוטות לדלתות, רואים? הפוטות לדלתות, זאת אומרת הדלתות נסגרו לכאן, כן? אבל תשימו לב שהפתח הזה, עם היציאה הכפולה, הוא בצד הדרומי של החדר. בסדר? זה יציאה כפולה או כניסה ויציאה? מה? יציאה כפולה. תכף נדבר על זה, בסדר? אבל הוא בפתח בצד הדרומי של החדר. מה? מזרח זה שם. נמצא היום בצד הדרומי של החדר הזה. בחלק הדרומי של החדר. בסדר? אם אנחנו בחדר הזה, הוא נמצא בצד דרום, נכון? צד צפון זה שם, הוא נמצא בצד דרום במקום הזה. אתה יודע שהחדר נגמר פה? מה? רגע, שנייה אחרי זה, שנייה. אני הולך להסביר משהו, בכללים של האדריכלות, זה לפי פידרוביוס, הכללים של האדריכלות הקלאסית אומרים שבמבנה ציבורי, הפתח לא יהיה בצד המבנה, אלא תמיד במרכז המבנה. לכן מה שאנחנו צריכים לעשות לפי הגללים של האדריכלות, לקחת את המרחק מהמזוזה הצפונית של החדר, כן? מעל המיחי, לפינה הצפונית, זה בערך 8 מטרים, לשים על המזוזה הדרומית, ואז יש לנו את ההיקף המקורי של המבנה. בסדר? אז בעצם יש לנו מבנה בגודל, נניח, 16 מטר ועוד 5, כמה זה? 22.5, משהו כזה, כן? מבנה ענק.
שאנחנו מכירים רק שליש שלו, פחות או יותר, ולא יודעים מה היה מעבר לקיר. כל השאר בגדר השערות. ולכן, כל שחזור של המבנה, כולל השחזור הזה שעשיתי פה על פי הממצא בשטח, זה רק חלקי. כי יש פה הרבה שאלות אחרות. למשל, הצד השני היה מקביל לזה, היה סגור, היה פתוח, אנחנו לא יודעים. הרומים, מה שאנחנו יודעים בוודאות, שהרומים באים ובונים את הקיר הזה שאנחנו מכירים כאן. וגם את העמוד. בסדר? מה? וגם את העמוד. העמוד יותר מאוחר. מה שקורה בו במרד החורבן, המבנה הזה נהרס, ואיך אנחנו יודעים שנהרס, רואים את תוצאות המלחמה. נו, ידעתי שזה מה שיקרה. מה? ידעתי שזה מה שיקרה. טוב. לקחו אחד, כן. לא, אני רואה שיש להם פעילה כדורים. מה? היה שלושה. היו שלושה. מה? לא נורא, אפשר להבין. מה? הורילו את הויטרינה, מה אני אגיד לכם? אתה יכול להרים, נו חזי, אתה יכול להרים, תראה. לצערי, אפשר להרים את זה. ממתי היה ציפוי? מה? הציפוי. איזה ציפוי? האבנים הלבנות, אמרת שזה... לא, הבלסטראות אני מדבר. אתה רואה את העגולים האלה? אבני בלסטריה. זה הסימנים של מרד החורבן כאן. עברו דרך הגג? מה? עברו דרך הגג? כן, כי אחרי שהגג התמוטט, ירו בו, כן. עברו דרך הגג. שוב, השאלה, אם ירו הרומים או ירו היהודים, אני לא יודע להגיד. כן? יכול להיות הצד הזה, יכול להיות הצד הזה. יכול להיות גם מלחמת האחים בין היהודים, לא יודע להגיד לגבי הדבר הזה. מה? איזה שפיט? תקופת הברזל. הבנתי, בסדר. אז במרד החורבן, הגג היפה, הישר של החדר הזה נהרס, ואפשר לראות מה הרס את הגג הזה, בסדר? ואחרי זה, כשבונים את הכימרון הזה, במסגרת ההרחבה של הגשר, בונים את הכימרון הזה, והכימרון מתמוטט באחת מרעידות האדמה. 363, 749, תבחרו את הרעידה שאתם רוצים, ואז הוא נסדק, אתם רואים שפה אחד, שתיים, שתי סדקים גדולים, ככל הנראה זה הרעידה של 749 שהייתה יותר גדולה, כנראה. מה? השביעית שהיה מאוד גדול. הכימרון הזה נסדק, ואז מה החליטו לעשות? בונים כימרון קטן ועוד כימרון קטן לתמוך, ואז מביאים את העמוד הזה ושמים אותו בחדר. הווה אומר, זה ימי ביניימי, כן, 749 ימי ביניימי, ולא קשור למבנה המקורי של החדר. מה שקרה פה ב-1972, זה לפי הסיפור של דן בת, כן, לפי אני משחזר את הסיפור שלו, הביאו לכאן את ראש הממשלה. מי היה ראש הממשלה ב-72? גולדה מאיר. ואז החדר היה מלא באדמה, לא חפור עד הסוף, הכניסו את הדרך הפתח הזה. מה קורה לפני שראש ממשלה בא? נו, ואחרי השטיח האדום, מה? לא, הבא השבק, בודק את המסלול, אם בסדר או לא, הבטחה 90. ראו את האבנים האלה, כן? שהן בולטות ומתות ליפול. אמרו, חבר'ה, תשימו ברזלים שלא ייפול לגולדה על הראש. מאז מכנים אותם ברזלי גולדה. הברזלים החלידו והאבנים לא נפלו. כן? והסיפור זה. מה זה כל החדים? זה מתקני תעשייה שהיו פה בתקופות יותר מאוחרות. אולי בתקופה ביזנטית שימן אזלו תעשייה. כל התקרה השתמרה יפה חוץ מהקיר של וורן. יכול להיות שהוא שבר לדעתך את זה כדי לקרות? לא, זה היה פתוח. זה היה פתוח. היה למעלה מתחם צלבני. טוב, לפני שנצא למתחם מקוורות בחוץ, איך אנחנו... ממתי אפשר לבקר? ממתי אפשר להיכנס לחיים? מה? ממתי? מחנוכה האחרון. בסדר? טוב, אני לא יודע מה לעשות איתכם. יאללה, נצא בחוץ. מה? ככה באמת משאירים את הבליסטראות? לצערי כן, זה תיארה. בסדר? ולכן לדעתנו הפתח הכפול הוא נועד לאפשר ליציאה בכיוון אחד של הטמאים וחזרה של הטהורים בדרך השנייה. המקווה הזה שאנחנו רואים אותו כאן הוא חלק ממערך של שלושה מקוואות מאוד גדולים. המקווה זה פה, עוד מקווה שם מאחורה, והמקווה עם המים. מה? המקווה, סליחה, אין מאחורה, המקווה בצד צפון, בסדר? מתחת למערכת הכימונות הצפונית. שוב, מערכת הכימונות הדרומית והצפונית. תשימו לב, זה כימרון דרומי וזה כימרון צפוני, כאילו מערכת כימונות צפונית. הצפונית היא מימי הורדוס, הדרומית מאוחרת יותר. גם זה, כן, מאוחרת יותר מימי הורדוס. מה? לא, שנייה. אז בואו נעשה סדר עוד פעם.
הגשר יש לו שתי מערכות של קימונות. מערכת קימונות צפונית, שהיא הקדומה יותר, מתחילה בתקופה החשמונאית, ופה עובר את השינוי של הורדוס. בימי הורדוס, כן, בימי החשמונאי והורדוס, רוחב הגשר היה 7.5 סנטימטר, 7.5 מטר בלבד. לאחר מכן, בתקופה מסוימת, עשו את ההרחבה שמביאה את הגשר לרוחב שאנחנו מכירים, 15 מטר של היום. שנייה, נדבר על זה. בסדר? אבל תשימו לב שזה כאן. רגע, נדבר קודם על המקוואות. אז יש לנו פה מערך ענק של מקוואות, שלפי דעתי קשור למבנה הציבורי המפואר כאן. נדבר קצת על המקווה הזה. מקווה שיש לו צורה מאוד מעניינת, זה מקווה מלבני, כן? צורה של מלבן, עם מדרגות מארבע רוחות השמיים. מדרגות ממערב, מדרגות ממזרח, מדרגות מצפון. אגן תפילה במקום הזה, כאן עמדו וטבלו. גובה התפילה היה בערך 1.40 מטר, כן? עד מפלס המים שנכנס לכאן. הווה אומר שיהודי ממוצע של בית שני שהיה בגובה 1.60 מטר או 1.50 מטר, כמו שהגמרא אומרת, נכון? מה? הוא עשה קידה קלה. הוא עשה קידה קלה, ואז המים נכנסים לכל בתי הסתרים. ואיך אנחנו יודעים שיהודי ממוצע של בית שני היה בגובה 1.50 מטר פחות או יותר, או 1.60 מטר? מסקילה. מה? מסקילה. איך? מסקילה. מה, למה מסקילה? כן, 3 אמות, נכון? 3 אמות, זה הגובה. אבל אנחנו מדברים על שם מדע, אז איך אנחנו יודעים? בית הקברות בקומראן. חפרו אותו בשנות ה-60, קטלין קניון. הוציאה שם את העצמות, מדדה את עצם הפמור. גובה ממוצע של אנשים 1.5 מטר. בסדר? זה הסיפור שם. כן, כן. כלומר, אם תחשבו על מישהו מבית שני, אז תימני קטן ונמוך. יש פה תימני קטן ונמוך? לא? ולא אחד כמוני. תימני גדול. מה? אריאל, איפה אריאל? אריאל, כן, כמו, מישהו כמו אריאל, אבל לא אחד כמוני, שאני אשכנזי מוזר במקום הזה. בסדר? גם היו רזים. זהו, אז פה מצאו מקווה שיש לו מדרגות מארבע רוחות השמיים. בכל המים ומצפון? מה? בכל המים ומצפון? כן, כן. מה שמעניין שכל המים למקוואות פה באים מהאמה התחתונה, והאמה התחתונה מספקת מים דרך פיר. אריאל, תזוז שם, אתם רואים שם איזה פתח, כן? יש שם פיר שעולה לכיוון האמה התחתונה, מספק מים גם לצד הזה, גם למקווה השני, ומנקז אותם דרך תעלה שיוצאת כאן למטה. אם תרצו, זה מקווה חב"ד. מי שמכיר את המושגים במקוואות? מה? בור על בור. בדיוק. מה? אני לא אכנס לזה. לא אכנס לזה, מה? לחב"ד יש שיטה שמקווה צריך להיות על בור מים למטה. כן, כן. לא ייכנס, לא ייכנס, אבל זה, מי שרוצה ראייה לשיטת חב"ד יש לו כאן, זה בדיחה. הקיצר, רוני רייך קינה את המקווה הזה מקווה כלים. למה הוא קינה את זה מקווה כלים? כי הוא טוען שיש לו מדרגות צרות. ואז אם יש מדרגות צרות, באו תבלו כלים קטנים על המדרגות האלה. ופה שוב אני הולך למשנה מסכת מקוואות, שאומרת שמחת שנתונה על מעלת המערה, הרי מביאה עליה את הגל והיא תאורה. זאת אומרת, אם יש לך כלי קטן, כמו סיכה, פיבולה, אני יודע, שקשרה את התוגה, נטמעה לך, אתה שם אותה למדרגה העליונה של המקווה, עושה ככה, וזה טהור, שלא ילך לאיבוד במים. מה הבעיה? אתה שם על המדרגה העליונה של המקווה, זה נוגע בחלק התחתון. בסדר? לפי זה רוני רייך קבע שזה מקווה כלים. אני מסכים איתך. העניין שמקווה כלים אין לנו מימי הבית השני בכלל. יש חוקר ידוע, בטח אתם מכירים אותו, אשר גרוסברג, כתב לא מזמן מאמר שמקווה כלים זה פטנט שסוחרי כלים יהודים בארצות הברית של שנות ה-20 וה-30 שרצו להביא יותר לקוחות לבית המסחר שלהם. אז הם בנו את המקווה שנקרא מקווה כלים. עד אז טבלו כלים בדרך שאנחנו מכירים, במקווה הרגיל. ויש לנו משנה במסכת שכלים, נכון? כל הכלים דרך ירדתם טמאים, דרך עלייתם טהורים. בסדר? זה הסיפור במקום הזה. מה הסיפור פה? אבל מה המבנה? זה פריש את החלק התחתון. או, רגע, שנייה. עכשיו, לגבי מקוואות, חקר המקוואות בארץ ישראל, זה דבר חדש. למה דבר חדש? מתי פעם ראשונה מוצאים מקווה בארץ ישראל, או מבינים שמה שחפרו זה מקווה? 1965, יגאל ידין חופר את מצדה. מוצא את המקוואות שם של הקנאים, הוא לא יודע, כן מקווה, לא יודע מה זה, הוא הולך למומחה. מי זה המומחה? רב דורן.
לא, הרב מינצברג, מהעדה החרדית, לא הרב גורן. הולך לרב מינצברג מהעדה החרדית, מביא אותו למצדה, הוא בא עם המכה שלו שמודד, ופה אני רואה חלק מהאנשים, מי קיבל את הספר מצדה לבר מצווה? בתחזי, אתה, או. מה? לבת מצווה. לבת מצווה? תחזרו הביתה, תסתכלו על עמוד 54-56. בדיוק, תסתכלי היום הביתה, תוציא אותו מהספרים ככה, מאבק בספרים, בטח לא ניקית אותו מאז פסח, אני יודע. תסתכלי שם, 54-60 אני חושב, זה התמונה. בסדר? ומאז, כל בריכת מים עם טיח בריכות ומדרגות בפנים, הפכה להיות מקווה. בסדר? מה קורה פה? צ'ארלס וורן נכנס למקום הזה, מהפתח הזה, כאן. הוא פורץ, חלק אומרים שהוא עושה את זה עם חומר נפץ, אני לא בטוח בסיפור, מגיע לכאן והורס חלק מהמקווה. למה? הוא באטלס שלו כותב, מי ששם לב, שיש פה עמת מים. לא מאשים אותו, הוא לא ידע מה זה מקווה. הוא עבד 100 שנה לפני יגאל ידין. אבל הוא זה שיש פה תעלה, עמת מים ומשהו בדבר הזה. כאשר אנחנו במסגרת החפירות הרחבנו, ונוסף למקוואות של הורדוס שבנו פה, יש פה תעלות מים שהולכות בכיוון האוריינטציה החשמונאית של הר הבית, כולל הקמרון כאן. כלומר, יש לנו מערך חשמונאי קדום כאן, כולל מקווה חשמונאי שמצאנו מאחורי הקיר הזה כאן. בסדר? לגבי אספקת המים למקוואות האלה, אספקת המים היא מעמה התחתונה של ירושלים, שמספקת מים בזרימה רציפה, ולכן יש שתי יתרונות לדבר הזה. א', המקוואות פה לא צריכים את הפטנט של אוצר, דבר שני, מבחינת הלכה, זה מקוואות ברמת טהרה הכי גבוהה שיש, מקוואות של מי מעיין חיים. הווה אומר שגם זבים יכולים לטבול פה, ומצורע אם הוא רוצה לשאוב מים לצורך הטהרה שלו, יכול לקחת את זה מהמקווה הזה כאן. בסדר? אבל זבים יכולים לזה. כותרת הסיור, מצאנו את מקוואות הזבים של ירושלים. בסדר? אם תרצו להכניס כותרת לדבר הזה. מה? מה השאלה? מה? זיווה, גנריה. חזי, תסביר לו מה זה זיווה. יש לנו רופא מומחה. לפי ההלכה זה דבר שמטמא את הבן אדם. אם השתל שלך יוצא ככה לא רגיל, אלא קצת יותר סמיך, אני יודע, אז זה סימן שלקית באיזה מחלת מין, ואז אתה צריך טהרה במקווה. בסדר? יופי. מה? לא, הוא יצא כולו מפויח, ואני רוצה להצדיע לו, כי הוא עובד פה עם פיח ועשן, בלי עיבורים, בלי חשמל, החזיק את הלפידים האלה של המגנזיום, וזיהה כל הדברים האלה שאנחנו רואים, באמת כל הכבוד. אם היה לי כובע, הייתי מוריד אותו בפניו, במקום הזה. כן. אני חושב שהיה צינורות של עופרת מאחורי העמודים, והיה ראשונה שמוצא צינורות של עופרת, לא, פעם ראשונה שמצאנו פה, לא מוצאים, במתקני מים רומים מוצאים את זה די הרבה, אבל פה במערכת מנהרות הכותל זה פעם ראשונה שמוצאים. זה טכנולוגיה מקובלת, אבל לא מצאנו את זה פה עד עכשיו. אבל מיטרופס כותב שזה רעיל. כן, בדיוק. אבל אז הוא ידע שזה רעיל. בדיוק. רומי, סליחה, הקיר הזה רומי עד לכאן, מכאן תוספת ביזנטית. בסדר? עכשיו תשימו לב. הכימרון הזה שחוסם את היציאה הצפונית מהאולם ההרודיאני, הוא גם מוציא את המקווה הזה מכלל שימוש. למה הוא מוציא את המקווה הזה מכלל שימוש? מי שיסתכל כאן, מאחורי הגבוהות, איפה שאני עומד, תשימו לב שיש כאן טיח של המקווה. ופשוט מי שבונה את הקטע הזה, מתיישב על הטיח של המקווה. למה זה חשוב? זה לחדר הבא. שאלות לחדר הזה? לא בעולם. מה? כן, ודאי. אז בואו אני אסביר. התיאוריה שלי אומרת שהמקווה הזה שימש לטבילה של כמות גדולה של אנשים בזמן קצר. איך הם עשו את זה? נכנסו לחדר, התפשטו, החליפו בגדים, התקלחו בנימפאון, יצאו דרך הפתח הדרומי, הלכו פה בשורה אורפית, ירדו במדרגות, ירדו, פה זה היה מלא, כן? הגן הטבילה המשיך עד לכאן. ירדו במדרגות, טבלו, התכופפו, עלו חזרה. מה? כן? אפשר לעלות, אפשר לעלות פה, זה לא זה. ויתרומם. כן. מה? אז בוא אני אגיד לך ככה, כמו שאני אומר לכולם, את השלט למי זה מיועד לא מצאתי,
כמו שלא מצאתי את השלט, השעות של הגברים והנשים. בסדר? לא... אז אני לא יודע להגיד למי זה מיועד. התיאוריה, אני יודע שיש תיאוריה כזו, מורה דרך מאוד אוהבים אותה, מאחר שאנחנו בצד המערבי קרובים לגבעה המערבית, והתנועה של ממערב הייתה בעיקר של כהנים והמשפחות העשירות שגרו בזה, אז זה מיועד לעשירי העם. אתה אומר לך, אתה בונה כזה, עם תואר, עם אינפיאור והכל, כנראה שאתה לא... אז אם להגיד לך ציבורי או לא, אני לא יודע להגיד. כאילו, ציבורי לעשירים, אני לא יודע להגיד. מה שאני יכול להגיד, שזה המקווה היחידי שנזון מזרימת מים קבועה במקום הזה. כל שאר המקוואות שאנחנו מכירים בדרום זה מי גשמים. בסדר? מה? נו. מבטל את המקווה. או לקראת סוף הבית, ימי הבית. נדבר על זה בחדר הבא. בואו. חפירה שמכונה קשת ויסון. מה שעשינו פה זה חפירה מאוד יפה ומאוד מעניינת. איפה זה? תמיד זה בורח לי האיור. נו. רגע, איך אני... הנה. יופי. השיטה פה היא שיטה מיוחדת של חפירה. בסדר? השיטה פה היא שיטה מיוחדת של חפירה שעשינו במשך השנים. כאשר מה שעשינו פה בשלוש שנים, ארבע שנים לפני החפירה עצמה, קדחנו את כל המקום עם עמודים. רואים פה? זה המיקום שלנו. אנחנו מתחת לקשת וילסון. בסדר? קדחנו פה שמונה עמודים על מנת לאפשר את החפירה. אחרי שקדחו את העמודים, עשו רצפה זמנית למעלה, כן? ואנחנו באנו, חפרנו את המקום, מהפתח שנכנסנו דרכו, אבל אי אפשר היה להיכנס. הכל היה מלא באדמה ואבנים ומילואים, חצבנו את דרכנו פנימה, בסדר? חצבנו את דרכנו פנימה. ואחרי שחצבנו דרכנו פנימה והתחלנו את החפירה, מה שמצאנו פה, פינוינו את כל השפך שהיה, מה שמצאנו במפלס העליון, זה בריכה מהתקופה הממלוכית שמכונה בריכת הבורק. פירקנו אותה, מצאנו בתוך הכותל עצמו, מצאנו את הדבר הזה, זה תעלה בכותל, תעלה חצובה בכותל שהולכת לכיוון קשת רובינסון. אם עשיתם סיור, עשיתם כבר את הסיור של דוידסון? עמיחי? לא, מה? בשלב הבא. אבל זו תעלה שהולכת לכיוון קשת רובינסון, אפשר לראות שרידי טיח בתוך התעלה, לפני, מצפון לקשת רובינסון. יש שלוש תעלות, תעלה אחת שהיא קצרה, מתחילה ונגמרת לפני. התעלה האמצעית שמגיעה מכאן עד הקשת ונגמרת בקשת, תעלה תחתונה שעוברת מתחת לקשת וממשיכה לכיוון הכותל הדרומי. מה הסיפור של התעלה הזו? זו תעלה כנראה מהתקופה הביזנטית, קשורה לבריכה ביזנטית ענקית שנמצאת מאחורי הקיר כאן בצפון, וסיפקה מים לבתי המרחץ למרגלות שער המוגרבים מהתקופה הביזנטית שהיו שם, במקום הזה. בסדר? אחרי זה חשפנו פה את האבנים היפהפיות האלה של הכותל המערבי, שהיו מוסתרים מעין אדם 1,600 שנה. לפי הממצאים, הממצא האחרון מהמילוי שהיה כאן זה מטבע משנת 380. המילוי התחיל להישפך בתחילת המאה השלישית, כן? זאת אומרת... מה? תקופת הרומית. תקופה הרומית מאוחרת. בעצם בתחילת ה... בסוף המעבר בין הרומי לביזנטי, כשהביזנטים מגיעים לכאן, הם ממלאים את כל הדבר הזה. ואחרי שחשפנו פה את יופי את הכותל, ירדנו שם בפינה הצפונית למטה עד הסלע. יש פה עוד 12 מטר של כותל שלא היו גלויים. ירדנו עד מפלס הסלע למטה. אפשר ללכת לפינה הצפונית להתרשם מהעוצמה של בניית הכותל המערבי. ופה יש לי ויכוח עם אנשי הקרן למורשת הכותל. הם באים ואומרים, הממצא הכי חשוב פה זה הכותל המערבי. אני בניגוד אליהם אומר להם, הממצא הכי חשוב פה... מה? זה האודיאון, כן? זה האודיאון. אודיאון, מבנה דמוי תיאטרון. אתה רואה, יש פה קיר בצורה חצי עגולה עם מדרגות באמצע. וכאן אתם יכולים לפתוח את הפלאפונים, לפתוח פלאפונים, כולם לפתוח פלאפונים,
איפה הוואטסאפ? אני הגעתם עד לסלעים? מה? הגעתם עד לסלעים? שם למטה, קצת יוצר, איפה, את רואה את הנקודה? זה הכי מרגש. כן, כן. אורדוס הגיע עד סלעים. מה? איפה האבנים הנקיות האלה? רגע, שנייה, עוד לא דיברתי על זה. אנחנו מדברים קודם על אטרקציות, אחרי זה נבלבל אתכם. בסדר? רואים את המבנה הזה? רואים את המבנה הזה? כן? כולם לפתוח פלאפונים? מי פתח פלאפונים? יופי. אז תסתכלו על התוכנית הזו, אני יודע, איזה עמוד זה? 3. תסתכלו בעמוד 3, התוכנית בצד ימין למטה, התוכנית האמצעית בצד ימין. עמוד 3 בצד ימין, זה. זה התוכנית של האודיון. מסתבר שיש לה, ולמטה זה שחזור שלו, ומצד שמאל עוד שחזור שלו. איך הוא היה אמור לראות? מסתבר שיש לנו מבנה עם פודיום חצי עגול. לפניו מה שנקרא אורקסטרה, בצד הזה, בצד ההוא, יש לנו אזור שהיה הבמה, מדרגות שעלו לכיוון, ירדו לבמה מכיוון צפון, מדרגות שירדו לבמה מכיוון דרום, יש לנו את המעברים שאפשר לראות, מי שאיתי פה, מעבר לכיוון צפון, אני אלך לכאן, זה יותר טוב, תבואו לכאן, מעבר יציאה לכיוון צפון במקום הזה, ממש מתחתיי, כן? יציאה לכיוון דרום, האזור של הבמה שאמור להיות במקום הזה. השחזורים יש לכם בתוכנית, כן? זה התוכנית, זה אמור להיות השחזור, בסדר? ואנחנו משחזרים שבע שורות של מושבים, רואים? תשתית המושבים במקום הזה, שבע שורות של מושבים שנשענו על הכותל המערבי, כאשר בצד הדרומי המושבים נשענו על הרמת האבנים שאתם רואים כאן בצד דרום, הרמת האבנים הזו זה שרידים מהחורבן, מהכותל המערבי או מקומות אחרים שהביאו לכאן. היא לא נשפכה כאן, לא הופלה כאן, נאספה והובאה לכאן על מנת לשמש תשתית למבנה דמוי תיאטרון, לאודיאון. בצד הצפוני, אתם רואים את הדבר הזה? יש פה שתי מדרגות שהן תשתית למושבים, לחצי עיגול, אבל שתי המדרגות האלה, תשימו לב, הם חלק מהמבנה שאנחנו מכנים אותו, האופוס קמנטיקיום. מי שאל אותי, הסכר, חזי? הסכר? זה הסכר. איך אני יודע שזה הסכר? תשים לב, אתה רואה את הנקודה? יש... זה. רגע. שנייה. זה קצת מתעייף לי לפעמים. הנה. רואים כאן? זה הנקודה. אתם רואים את השרידים של המושבים? כן? רואים את השרידים של המושבים? זה דבר אחד, אבל תשימו לב לנקודה שהולכת בקו, שנייה, למה פספסתי את זה? רגע, עוד פעם. נו. בתרבית שלו. מה? בטריה. כן. כן, מה? אני רוצה, אבל הבטריה מתעייפת משום מה. מה? לא יודע אם אתם רואים כאן. מה? זה הקו. כן. שנייה, רגע. נו? טוב, תוותר, נו. מה? לא, תשימו לב, הנקודה פה, אם תראו מתחתיי, הקו הזה, אתם רואים, יש קו של קיר שהולך בכיוון הזה, כן? רואים עכשיו את הנקודה? הקו הזה, תשימו לב, הולך פה. זה הקו של קיר הסכר, בסדר? ותשימו לב שהוא הולך באונטיאציה של הגשר החשמונאי, הר הבית החשמונאי. כאשר אתה מתחת לעמיחי, רואים איפה שעמיחי עומד? אתם רואים שבדיוק הוא חתוך בקו ישר. כל מה שמתחת לעמיחי זה תעלת יסוד שחתכו את הקיר של הסכר על מנת לבנות את הכותל המערבי. עכשיו, אחד הדברים שחשבנו פה בזמן החפירה, כשהתחלנו למצוא את המבנה מאוד התרגשנו, חשבנו שאולי זה יהיה מבנה מבית שני, ואם זה היה מבנה בבית שני, אז היינו אומרים, רבותיי, יש לנו פה את מושב הסנהדרין שגלתה מהר הבית לחנויות 40 שנה לפני מרד החורבן. מה לעשות שבחפירה שחפרנו מצאנו ממצאים אחרים שמוכיחים את זה אחרת, בין השאר מטבעות וחרסים מהשליש הראשון של המאה השנייה לספירה, בעברית בין שנת 100 לשנת 130. אדריאנוס. מה? כן, אדריאנוס. אבל לפני מרד בר כוכבא. וזה פותר לנו שאלה גדולה, כל אלה שלומדים היסטוריה,
האם מרד בר כוכבא היה בעונש על ה... כן? סליחה, בניית, האם בניית איליה קפיטולינה הייתה עונש על מרד בר כוכבא? או הסיבה. או הסיבה. פה אנחנו רואים שזה היה הסיבה, בסדר? ואיך אנחנו רואים את זה? תפתחו בפלאפון את התמונות היפות ששלחתי לכם, ותסתכלו מה שאנחנו מוצאים שם את הממצאים. חלק מהממצאים היותר מעניינים שמצאו כאן, אם נתחיל מלמטה למעלה, לכולם יש? מה? אני רוצה לראות וואטסאפ של מישהו. יש לכם פה את השני תמונות העליונות, זה מזמן החפירה, כן? איך נראה התיאטרון? תרד למטה. יש תוכנית של התיאטרון, הלאה, הלאה, למטה. יש פה המטבע הזו. זו מטבע של ספטמיוס סברוס. שנת 200-201 לספירה, מצאנו במילואים כאן. למה הבאתי אותה כאן? כי בתמונה יותר תחתונה, מי שיכול להגדיל, יראה שמקום המוצא של המטבע, הטבעה היא בעזה. אתה רואה? בצד שמאל אפשר לראות את מקום הטביעה, לא, יותר כאן, תסתכלי שמאלה, אתם רואים בצד שמאל, מקום הטביעה, גזה. בסדר? נמד על קשרי מסחר בתקופה הזו. דבר נוסף יפה שמצאנו כאן, תסגרו את המטבע, מילואים מהתקופה הרומית, תראה למטה, הדבר הזה, יש פה ציור של נשר, כן? מטבע, כן, זה טבעת חותם או קמע של חייל רומי עם ציור של עייט, נכון, נכון, צודק, עייט, ולמעלה אל התבואה המצרי עם ציור של ירח, אפשר להגדיל משני הצדדים. והדבר היותר מעניין שמצאנו כאן זה מקבץ של 36 קוביות משחק שנמצאו פה במקום הזה. כל אלה מלמדים שהמבנה חי וחי בתקופה הרומית, ואומר בין שנת 100 ל-130, אז הוא נבנה, ולא שייך לימי הבית השני. אז זה אחד המבנים היותר יפים שמצאנו פה בחפירה לגבי העניין הזה. והוא עוד לא הסתיים. מה? הבנייה של המבנה לא הסתיימה, נכון? אנחנו רואים שהבנייה של המבנה לא הסתיימה. איך אנחנו רואים את הדבר הזה? א', מי שעומד שם, בראל, תסתכל למטה, אתה רואה את המדרגות מתחתיך, נכון? הם ב-90 מעלות? לא. כולם ב-90 מעלות? איפה המדרגות? יש שם מדרגות שלא חצובות עד הסוף. כן, נכון. אה? לא, מה? הצמרת והפסיקו. איך? כן. איפה? מה? מתחת לברל. אתה תראה שם, כשתעלה, תראה שהמדרגות הן לא כולם ב-90 מעלות. דבר נוסף, יש פה את הפודסט, הוא הפסיק לעבוד לי הדבר הזה. אתם רואים פה את הפודסט הזה שהוא חלק, כן? תראו את הפודסט בצפון שהוא חלק. ופה הפודסט הצרומי, תצטרכו ללכת לראות מהצד השני, יש עליו קווים. דבר נוסף, מי שעומד בצד שלי יכול לראות שהאבן הראשונה כאן, לפניי, האבן הראשונה של הפודיום, מאותרת, כן? מאותרת, אבל מתחתיי, איפה שהפודיום נגמר, יש רק איתור בצד אחד ולא בצד השני. זה מה שאומר שככל הנראה, הצוות שבנה את התיאטרון, שהחיילי ליגיון יצאו להילחם במרד בר כוכבא, כנראה לא חזרו לעשות את הפינישים במקום הזה. זה הליגיון העשירי. כן, כן, זהו. שאלה, בוא. לימדתם אותנו בהשנאות שהביזנטים רצו לבוז להר הבית בשביל להוכיח שישו צדק. נו. מה הם עושים כאן אודאון דווקא בהר הבית? סליחה, מה אמרתי? מי בנה את זה? את האודאון הביזנטים. אתה לא. שמעת ממני כזה דבר? מקדש לאפרודיטה במקום של כנסיית הקבר, תיאטראות בתי מרחץ, זה פגיעה בקדושה של ירושלים. יש גם מחלוקות שבהתחלה אדריאנוס רצה לבנות את המקדש מחדש, אבל כשהיהודים הבינו שהוא רוצה להיות הכהן הגדול ולהקריב שם את הקורבן וכאלה או למדפסת שלו, אז הם מרדו בו. ואז המיעוט של ההיסטוריונים טוענים שבניית ירושלים בתור איליה קפיטולינה הייתה עילה למרד. וזה מה שאנחנו רואים פה מהמצא הארכיאולוגי. גם מכאן מהתיאטרון, נלך לקרדו, נראה את זה גם שם. כן, כן, בוא. שנייה. מה קבור? תודה רבה. שנייה. איך זה? יש לזה תעלה, מה? תעלה. אז אני אלך לשם ונדבר. שנייה. מה? רציתי לדבר על אבנים. איך? נכון? עמוד 3, התמונה למעלה. עמוד 3, תמונה למעלה, מה שאתם רואים, את כל הקיר הזה. הקיר שהוא האומנה המערבית שתומכת את קשת ויסון. מעלינו נמצאת קשת ויסון, המפתח שלה 13 מטר מכיוון הכותל עד הקיר הזה, וזה הקיר שתומך את הקשת. כשבאנו לפה לחפור, המטרה שלנו, שאלת המחקר הייתה,
מה התאריך של קשת ויסון? מתי בנו את קשת ויסון? במהלך החפירה שוב הייתה לנו הפתעה, התברר לנו שקשת ויסון בנויה על קיר שיש לו שלושה שלבים. השלב הראשון מופיע אצלכם בתוכנית, תסתכלו בפלאפון או מי שהדפיס את התוכנית, עמוד 3 ב-PDF, יפה ככה. השלב הראשון, אתם רואים, הבנייה עם האבנים הקטנות. הווה אומר, אם תסתכלו פה בשטח, יש תפר בבנייה, רואים את התפר הזה שאני מצביע עליו? מכאן עד הקצה הצפוני, אבנים קטנות עם סיטוט שוליים מסביב, זה בנייה הרודיאנית. מספר אחד. מה שאתם צריכים להבין, שבימי הורדוס זה היה הקיר, זה היה רוחב הגשר, 7.5 מטר בלבד. מתחת למספר אחד אתם רואים פתח, זה הפתח המקורי היחיד שהיה במקום, בשטח זה הפתח הזה, בסדר? רואים איפה שהנקודה? כולם רואים? אני מצביע על המשקוף של הפתח, מתחת לאחד, זה הפתח המקורי. קורות העץ? שנייה, מהתקופה שאנחנו חפרנו פה. קורות העץ זה של השימום. מה שקרה לאחר מכן, באו והרחיבו את הגשר. איך הרחיבו את הגשר? בנו את הקיר הזה, רואים מהתפר? עד לכאן לפינה, עוד 7.5 מטר. לא אמרתי תקופה. אני אומר מה אנחנו רואים בקיר, בסדר? השלב השני. רואה בתוכנית מספר 2? זה השלב השני. בסדר? אנשים שבונים בשלב השני, הם לוקחים אבני כותל, או אבנים שהיו מיועדות לשימוש בכותל המערבי, שמים אותם בשימוש משני במבנה שלהם, כשאתם רואים שהאבנים הן לא הכי שלמות, חלק סדוקות, חלק לא יפות, חלק הסיטוט שוליים לא יפה וזה. זה השלב השני. מי שבונה את החלק הדרומי עושה שני פתחים, כאשר מתוך הפתח הזה כאן, איפה שכאן, זה המקום שצ'ארלס וורן נכנס למנהרות הכותל, כשכאן היה פיר, אפילו אפשר לראות את הסימן של הפיר היותר כהה במקום הזה, הסימן של הפיר. שלום? מה? איך? לא, אתם בחוג גדול, אתם עם הסיור שמה, שמה, שמה. בסדר, בסדר, תפסי אותם מהצד השני. אלינו, אם יש לך סבלנות. ושלב שלוש, תסתכלו בפלאפון, מה כתוב? איפה זה שלב שלוש? שני הפתחים. הפתח עם הקורות והפתח הצפוני יותר במקום הזה. זה השלב שלוש. זאת אומרת, יש לנו שלושה שלבים בקיר הזה. השלב הראשון, הרודיאני, קיר מקורי מספר 1 עם פתח 1, רוחב הגשר המקורי בימי הבית השני, 7.5 מטר בלבד. לגבי ההרחבה, עם השתי פתחים האלה, ניסינו לתת פה תאריך ארכיאולוגי. לצורך מתן התאריך הארכיאולוגי, מה שניסינו לעשות זה לחפור ביסודות של המבנה. מה זאת אומרת לחפור ביסודות של המבנה? אתם רואים שכאן יש בטון וכאן יש בטון. אני אישית באתי, חפרתי מתחת לאבנים האלה, בא מהנדס קונסטרוקציה, עושה לי ככה, אתה משוגע, עוד מעט הכל יתמוטט, ותבינו, אם זה מתמוטט, אז קשת ויסון מתמוטטת ושאר השלשלת נופל עלינו, כן? זה אוי ואבוי, כן, הוא עשה לי ככה. אבל בכל אופן, מה שניסינו להוציא מהקטע הזה, ומהקטע הזה, חרסים, מטבעות, כל מיני דברים כאלה, לצערי הרב, מה שיצא זה רק גלינים של זיתים. חרס. מה? אתה חרס בידך. כן, כן. אתם יודעים שהארכיאולוג, הארכיאולוג זה המקצוע הכי טוב בארץ ישראל, או בעולם. למה? כל היום הוא הולך בתל, הוא מעלה חרס בידו. כן, זה. אבל ניסיתי לעלות חרס בידי ועליתי חרס בידי, לצערי, גם לא מטבעות. מה? או, זהו, אז הפחמן 14, גם מפה וגם מהחלק מהמילואים בתוך הקירות, הוא נותן תקופה שבין 30 ל-78. בין 30 ל-78. זאת אומרת, אין לנו פה הוכחה ארכיאולוגית לבנייה של התוספת והכימונות הדרומיים של הגשר, ולכן מה שפרסמנו במאמרים שכתבו, שהתוספת של הגשר הוא הרחבה של קשת ויסון, כן? או קשת ויסון בצורתה הנוכחית, היא משלי ימי הבית השני. וגם כתבנו, בגלל שהיא עומדת על תילה עד היום, היא כנראה לא חרבה במרד החורבן. אז זאת אומרת, זה לא ממצא ארכיאולוגי, זה ממצא מדעי, לפי הבדיקות מחפן 14. מי שמכיר עשו על זה הרבה קיולים וסטטיסטיקה וממוצעים וכאלה בשביל להגיע, שיחקו עם זה קצת, כן? להגיע לתוצאה הזו.
אז זה מה שפרסמנו גם במאמרים, דרך היצא באלה, שהתוספת הזו והקשת מעלה, הקשת ויסון של היום, היא שלם מהבית השני, פונטיוס פילטוס והלאה וכזה, והיא שרדה את מרד החורבן. אני אישית לא מרגיש נוח כל כך עם זה, כי אני חושב שכנראה הדבר הזה נעשה בתקופה הרומית, ובעיקר בגלל הסטרטגרפיה שהראיתי לכם, שהקהיל הדרומי מוציא מכלל שימוש את המקווה, כלים, מה שקראנו לו, ומוציא משימוש את היציאה מהאולם ההרודיאני, לעניות דעתי זה שינוי מסיבי מדי שנעשו פה בשלם מהבית השני, באזור שקרוב. אבל כל אחד מה שהוא רוצה שיחליט במקום הזה. דרך אגב, הערת ביניים, הטענה של דני שקשת ויסון היא מהתקופה המוסלמית הקדומה, לצערי לא מחזיקה מים כאן, כי כל המילואי שמצאנו שמכסים על הדבר הזה, על הקיר הזה, הם נגמרים בסוף מאה רביעית, שנת 380, ולכן לא יכול להיות שבמאה השביעית באו ובנו פה תוספת כלשהי. בסדר? יש כאן מיקום יותר מדויק של האבנים? מה זה מיקום יותר מדויק של האבנים? זה הגיע מהכותל המערבי. לא, אמרתי שאבנים, אבנים שיועדו לשמש בכותל המערבי. או נפסלו. או שנפלו. או שנפלו, כן, בדיוק. יש לך מושג יותר? לא, אין. אז זהו, זה לגבי החפירה כאן. נעשה פה הפסקה, נצא החוצה. כמה? רבע שעה צריך? 20 דקות? 10 דקות. 10 דקות. נצא החוצה, ניפגש שוב בלובי ונמשיך את החלק השני של הסיור. איך אתם רוצים? כן, נצא...